המחנה שלי, לא רוצה להעליב אף אחד, בסדר? פועל בצורה מטומטמת. ימשיך להפסיד, וימשיך להפסיד. קמפיין, אתה הראש, אתה השם. אני רוצה להציע אותו למועמדות לקמפיין הכי גרוע בהיסטוריה. כן. הקמפיין שהשיג הכי הרבה ההפך ממה שהוא ניסה להשיג. לגמרי. בסופו של דבר, אתם צריכים לבוא עם, הנה הרפורמה שאני מציע. קודם כל, זה דורש להבין שנדרשת רפורמה. אתה לא צריך להפנות לזה את הגב. נדרשת רפורמה. אני בטוח שזו הרגשה טובה. בדיוק. אתם יודעים מה עוד הרגשה טובה? שמישהו באמת פועל עבורך. כי אם ביבי, או רוטמן, או דודי אמסלם, או מירי רגב, משמיעים את הקול שלכם, אבל לא עושים עם זה שום דבר עבורכם, אז לא ניצחתם. אתם ניצחתם בבחירות. הפסדתם בחיים. כולנו הפסדנו בחיים. מה ישראלים, לדעתך, הכי פחות מבינים בנוגע לעיצוב תודעה בישראל? התחלה, בום. בוא נתחיל שהרבה פעמים ישראלים לא יודעים להבדיל בין ידיעה חדשותית לפרסומת. נתחיל מזה, ברמה הבסיסית ביותר. אנחנו כבר כמה? עשור בעידן הפרסומות הממומנות המוסוות כידיעות חדשות, ואם תיקח ידיעה כזו, אני מעריך, אתה יודע, אני סתם זורק עכשיו, אבל אני מעריך מההיכרות שלי שחצי מהאנשים יחשבו, יהיו משוכנעים שזו ידיעה חדשותית לכל דבר. מהסיבה הפשוטה שאף אחד לא לימד אותם, זה לא עניין של טיפשות, זה לא עניין של חוסר באינטליגנציה, זה עניין של חוסר הבנה בחשיבה ביקורתית. לך לילד בכיתה י"ב, אמרתי חשיבה ביקורתית, אני חושב שזה אולי הנושא הכי חשוב שהוא צריך ללמוד בעידן של היום. אולי הוא אפילו לא הכיר את הביטוי הזה, את המושג, מרוב שאף אחד בבתי הספר, אף אחד במערכת החינוך לא מלמד את זה, אף אחד לא מדבר על זה. הבעיה שהגענו אליה, זה שאם אני עכשיו אדבר איתך על חשיבות החשיבה הביקורתית, אז הקהל שלך, שאני מעריך שהוא ברובו המוחלט מהצד הימני של המפה, נקרא לזה ככה, לא, אני לא רוצה לדבר בעניין של קואליציה או אופוזיציה, אבל נקרא לזה הצד הימני. אם אני אדבר על חשיבות של הכנסת תכנים של חשיבה ביקורתית למערכת החינוך, אז יגידו לי, אתה רוצה ללמד דברים של שמאלנים ולסתום לימנים את הפה. כלומר, הגענו למצב כזה של מחנאות ברמה כל כך קיצונית, שעצם, אם אני רק אדבר על הנושא הזה, אז יאשימו אותי בפוזיציה, וכאילו אני רוצה לדבר רק על, אני רוצה להציג רק את הדעות שלי, ולא את הצד השני. אתה מבין למה אני מתכוון? מבין. אני רק אגיד שאתה אמרת שלדעתך הקהל שלי ברובו ימני, זה הגיע מתוך הסתכלות שלך בעצם על התכנים. על התכנים, נטו על התכנים. זה לא שעשיתי חקר שוק. חקר שוק, אני ראיתי את התכנים. אוקיי, אני נניח לא מקשר בין חשיבה ביקורתית לימין ושמאל בהכרח. לא קישרתי בין חשיבה ביקורתית, קישרתי בין הפודקאסט שלך לימין. חשיבה ביקורתית נדרשת לשני הצדדים. אוקיי. וחוץ מזה, זה בדיוק משהו שרלוונטי מאוד להשבוע שאנחנו מצטלמים. השבוע הותקפתי בכמה חזיתות על זה שאני משלה את הצופים שלי, כי פעם הערוץ שלי, מי שלא מכיר, אני צריך לעשות, אני אעשה הקדמה קצרה. אני התחלתי את דרכי ברשתות חברתיות כיוצר תוכן, בהתחלה זה המתמטיקה בכלל, אני מורה למתמטיקה, עשיתי תכנים למתמטיקה, ואז נולד הבן הבכור שלי, נגמר לי הזמן להכין מצגות, אז סתם התחלתי לדבר על מדע בצורה באמת שכונה, סתם על נושאים שמעניינים אותי, ובמשך בערך שנתיים, רק עניתי על שאלות מדעיות, זה כל מה שעשיתי, ואפשר לומר שלזה הקהל התרגל, ואחרי שנתיים, התחלתי גם להציג את הדעות שלי, נכנסתי גם לפוליטיקה, עשיתי סריקת מפלגות לפני הבחירות שהיו ב-22, ומאז אני מדבר הרבה על הדעות שלי. והשבוע הותקפתי, בקטע שאני משלה את הצופים שלי, כי הרגלתי אותם לזה שאני מציג עובדות מדעיות, ועכשיו אני מציג את הדעות שלי, והצופים לא ידעו להבדיל בין השניים. סוגיה שרק עליה אפשר לדבר עכשיו שעה וחצי, כי אני חושב, אני תוהה על מי האחריות פה בעצם, עליי או על הצופים, כשברור שהתשובה היא איפשהו באמצע, אבל אני מהצד שלי לא מנסה להסוות את הדעות שלי בשום צורה. אני מבקש מהצופים, מצופה שמתעצבן עכשיו על מה שאמרתי, בבקשה, תראו לי איזושהי דעה שהסוויתי, שהצגתי בתור עובדה, יהיה לכם קשה למצוא, אני מנמק את הטיעונים שלי, אני מנסה לעשות כל מה שאפשר כדי להראות, זה מה שאני חושב, תחשבו מה שאתם רוצים, זו דעתי. אבל עדיין מדברים אליי כאילו אני לא בסדר, מציגים את זה בשיא הרצינות, כאילו אני לא בסדר, כאילו העמוד שלי הוא עמוד לא מוסרי, וכאילו אני משחית את הנוער, בכך שאני מונע מהם חשיבה ביקורתית.
בזה שאני מציג את הדעות שלי, אבל בעצם הם חושבים שמדובר בעובדה. זה מה שהתמודדתי איתו לפני שבאתי לפה. מעניין ממש. כן, אז נשאלת השאלה באמת, מהי האחריות של הקהל פה? כלומר, בין אם זה בני נוער או לא, כמובן שאם בני נוער צריכים להיות יותר עדינים, אבל כמה אני צריך לעשות כדי שזה יהיה בסדר להציג את הדעה שלי? ומהצד אני אגיד שבתכלס, שנייה, אם נשים יד על הלב, 100% מהאנשים שאומרים לי את זה, זה אנשים שלא מתחברים עם הדעות שלי. האם הם אומרים אותו דבר גם ליוצרי תוכן פוליטי מהצד שהם כן מתחברים אליו? אני בספק. מעניין, אוקיי, דבר ראשון ממש מעניין אותי מהצורת התבטאות שלך, ואני כן כמובן שמתי לב לזה בתכנים, אבל שאתה מגדיר את עצמך בתוך מחנה. אני שונא לדבר על מחנה, אבל אני חד משמעית היום, במציאות הפוליטית שאנחנו נמצאים בו, אני לגמרי יותר מתחבר למה שקורה באופוזיציה. זה קצת מצחיק להגיד את זה, כי אין אופוזיציה, הם לא עושים כלום. אני בז לאופוזיציה הזו, היא עובדתית האופוזיציה הכי גרועה בהיסטוריה של המדינה, אבל אני כל כך מתנגד לכל מה שקורה בצד של הקואליציה, אז שהוגדר בלית ברירה, הוגדר לי מחנה. אז כן. אני פה שמעתי שוויון בביקורת. יש לי, זה מה שאנשים לא מבינים. הקואליציה עושה דברים. האופוזיציה לא עושה כלום. אני כל הזמן מבקר את האופוזיציה על זה שהיא לא עושה כלום, אבל כמה אפשר להגיד את זה? זה אותו משפט. גם השבוע לא עשיתם כלום. גם השבוע היו לכם מלא הזדמנויות להגדיל את הכוח שלכם, ולא עשיתם את זה. כמה אפשר להגיד את זה? לעומת זאת, על הקואליציה, כל יום יש לי משהו אחר לבקר, לצערי הרב, אבל זה המצב. אז בגלל זה אנשים אומרים לי, טוב, הבנו, אתה שמאלני קיצוני, אתה מדבר רק על הקואליציה, אתה צבוע וכו' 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 וכו'. למה לא דיברת על זה? ואז אני מראה להם, הנה, דיברתי. למה לא דיברת על זה? הנה, דיברתי. אבל זה לא משנה, כי בגלל שהמסה היא כל כך גדולה, ובאמת יוצא שאני מבקר את הקואליציה כל כך הרבה, אז זהו, הודבקה לי התווית המחנאית הזו, ובזה זה מסתיים. האם אתה אבל באמת מרגיש צורך בכלל להיות שוויוני בבעת דעה שלך? לא, אני לא חושב שאני מרגיש צורך להיות שוויוני, וגם כמו שהסברתי לך, אין כזה דבר, אי אפשר להיות שוויוני. אני לא יכול לבקר באותה מידה את הצד שעושה כל היום דברים, לעומת הצד שלא עושה כלום. זה כמו שאני אבקר את שחקני הספסל. יש גבול. אני יכול לבקר אותם פעם, פעמיים, זה... כמה אפשר להגיד, לא עשיתם כלום? כן. זה פשוט אותה ביקורת כל הזמן. אני מבין. טוב, קרה פה משהו מאוד מעניין, כי אני שאלתי אותך שאלה מסוימת שהפתיעה אותך, אמרת, וואו, על ההתחלה, ואז הכנסת על ההתחלה משהו שמפתיע אותי, כי אני לא ציפיתי שמיד נדבר על המחנות באופן כזה בולט, אבל אני אשמח שכן נישאר ברמה יותר מבט על כזאת על הכל, כי אני כן מניח גם חשיבה ביקורתית, אבל היא נגזרת של מה שקורה בפועל בעיצוב תודעה מכל הכיוונים במדינה ובעולם, שאני חושב שבכל הצדדים מפספסים הרבה דברים, ואתה בן אדם שמאוד מאוד מאוד, גם מעצם זה שאתה עוסק בזה, אבל גם נראה וניכר כמה אתה בקיא בפסיכולוגיה והדברים עצמם שעומדים מאחורי הטריקים והתכסיסים. ובגלל זה אני רוצה להבין יותר מה באמת כולם מפספסים, גם צעירים, גם המבוגרים. אני לא להגיד כולם מפספסים, אבל המון אנשים לא מבינים שבעידן של היום, שנת 2025, זה הולך להישמע מאוד עצוב, אבל דעות משתנות על פי רגש, לא על פי עובדות. זה תמיד נשען באיזשהו מידה על רמה מסוימת של עובדות, אבל בסופו של דבר, אתה תזיז בן אדם מפה לפה על ידי רגש. תשטח את כמה עובדות שאתה רוצה, הבן אדם ירגיש שאתה מטיף לו, ואנשים לא אוהבים שמטיפים להם, וזה מסתיים. ברגע שאתה תגרום לבן אדם להרגיש איזושהי הזדהות עם הרגש שאתה מעלה, פה אתה, you're in the game. ובחצי השנה הראשונה של מאז ה-7 באוקטובר, התעסקתי, כמו שאתה יודע, באנגלית, בהסברה כלפי חוץ. ואז את מה שאמרתי לך עכשיו, ידעתי כבר הרבה זמן, אבל מאז ה-7 באוקטובר זה פשוט נפל עלייך כל כך חזק, זה הובהר לי בצורה כל כך עוצמתית. איך אתה מגיע למצב שמאות אלפי נערי קולג' בארצות הברית, אני סתם זורק דוגמה, כמובן אפשר לקחת דוגמה גם מהארץ, אבל הגעת למצב שמאות אלפי נערי קולג' בארצות הברית
שמגדירים את עצמם ליברליים במלוא מובן המילה, ופרוגרסיביים במלוא מובן המילה, הם נאבקים על גבול, באמת, אני רוצה להגיד בחירוף נפש, הם באמת נאבקים וסופגים ומשלמים על זה מחיר גם פיזי לטובת עם שאין להם שום דבר במשותף איתו, לא בערכים, לא בשאיפות, לא בהיסטוריה כמובן, ונעמדים באותו אופן נגדנו, שיש לנו המון מן המשותף אליהם, המון. כלומר, הגענו למצב בשנת 2020, וזה כבר 2023 הסיפור הזה, שליברלים אמריקאים בארצות הברית תופסים את הצד של בן לאדן. כן. ואם אתה מסתכל על המשפט שאמרתי עכשיו בצורה עובדתית נטו, אין בזה שום היגיון. אין בזה היגיון. אם אתה מכניס את הרגש לתמונה, אז דברים מתבהרים. דברים מתבהרים. באיזה אופן? באופן שבו הצעיר הליברלי הזה, שעכשיו הוא בן, לא יודע, 18 בערך בארצות הברית, לא היה חי בכלל ב-9/11, הוא פתאום מרגיש שותף באיזשהו מובן למה שבן לאדן כתב במכתב שלו. אז מה אם שום דבר ממה שבן לאדן כתב לא נתמך על ידי עובדות? זה לא משנה להם. הרגש חדר את הצעיר האמריקאי המאוד ממורמר הזה, ממורמר מהממסד, ממורמר מאיך שהוא תופס את ממשלת ארצות הברית בחיים שלו, ופתאום הוא אומר, היי, מה שבן לאדן אומר על ממשלת ארצות הברית, זה די דומה למה שאני מרגיש כלפי ממשלת ארצות הברית, והופ, אני עושה את הקישור הזה, 1 ועוד 1 שווה, בן לאדן צדק. שזה בעצם, הייתי קורא לזה קיפוח, או כזה קורבנות. זאת אומרת, זה תמיד, תראה, בן אדם, זה תמיד קורבנות באיזשהו מובן, כי בן אדם שהכל מושלם לו בחיים, אין לו צורך להתעסק בדברים האלה. זה תמיד מתבסס על איזושהי מצוקה שבן אדם מרגיש. אז במקרה הזה כן, התקרבנות. וההתקרבנות הזו היא משהו שאנחנו מרגישים כל היום גם בפוליטיקה הישראלית. עד לרמה שכבר די, נמאס לי, באמת נמאס. ההתקרבנות האינסופית הזו של כולם חייבים לי כי א', ב', ג'. בשני הצדדים? בשני הצדדים, חד משמעית. כן, תראה, אני רוצה להגיד משפט כזה מפוצץ כמו בני אדם בכיינים מטבעם. יכול להיות שזה לא הכי מדויק, אבל זו ההרגשה הכללית של אנחנו, מן הסתם אנחנו תמיד נמצא על מה להתלונן, ברור. אבל בפוליטיקה הישראלית, כן, כולם פה מרגישים שחייבים להם משהו. ולצערי הרב, בגלל שהמדינה הוקמה כישות סוציאליסטית, ולצערי הרב שמרה על הסוציאליזם שלה ואף הגבירה אותו בשנים האחרונות, אז אנחנו כאילו הורגלנו לחשוב שהמדינה חייבת לנו משהו. כל הזמן המדינה חייבת לי, המדינה חייבת לי, המדינה חייבת לי. במובן מסוים, מן הסתם זה נכון, אם אנחנו ננתח את תפקיד המדינה בחיים שלנו, אבל בשנים האחרונות זה מתורגם אם המדינה לא נותנת לי את כל מה שאני רוצה, אז נשבר החוזה ביני לבין המדינה, ומשהו פה לא בסדר. אבל זה לא, החיים לא עובדים ככה, כאילו, אני מצטער שאני צריך לבשר, לנפץ את הבועה הזו למישהו. אתם לא תקבלו את כל מה שאתם רוצים, והלוואי שאנחנו כבר נבין את זה, כי אנחנו חיים אני מעריך שאנחנו נדבר על הרפורמה בהמשך של הסשן הזה, אבל הרבה מאוד אנשים, בשני הצדדים אני מדגיש, מרגישים שהמדינה בגדה בהם, כי היא לא נתנה להם את כל מה שהם רוצים. מה שאני מנסה להבין מזה, זה א', האם משתמשים ברגש הזה בשביל לעצב את תודעת הציבור לדעתך? פוליטיקאים בהגדרה הם לא יעשו את התפקיד שלהם אם הם לא ישתמשו ברגש הזה. הם מזהים איזושהי מצוקה בקרב הקהל שלהם, הם לוחצים על המצוקה הזו הכי חזק שרק אפשר, והם מקבלים עוד קולות בפריימריז, ככה זה עובד. מה בנוגע אבל לתקשורת ולגופים בסביבה? תקשורת, חשוב באמת להבין את זה. תקשורת היא גוף פרטי שרוצה כסף. את הכסף הזה הוא משיג על ידי רייטינג, את הרייטינג הזה הוא משיג על ידי לחיצה על הנקודות הרגישות ביותר. זה לא צריך להפתיע אותנו בשום צורה כבר. כאילו, אנחנו לגמרי אמורים לקבל את זה. לכעוס על זה, אבל לקבל את זה. מה אני אמור לעשות? כאילו, נוני מוזס רוצה להרוויח כמה שיותר כסף. מרים אדלסון רוצה להרוויח כמה שיותר כסף. היא עושה את זה, הם עושים את זה, על ידי לחיצה על הנקודות הרגישות ביותר, שהביאו להם רייטינג. למה זה מפתיע אותנו? זו התקשורת. זה מגעיל אותי שמנקודת הבסיס הזו שאמרתי עכשיו, הגענו למצב שבו אין יותר מדי עיתונאות בתכלס. אין עיתונאות. יש, קחו מה שאתם רוצים לשמוע, סלש, מה שהכי יפחיד אתכם ויגרום לכם להיות מרותקים למסך, ובזה זה יסתיים. כלומר,
אני מנסה לחשוב על עיתונאים שמספקים לי ערך עיתונאי, וקשה לי למצוא. הרי שבוע שעבר, היה את הסיפור עם הנפקת האג"ח של משרד האוצר. כבר שכחתי את המספרים המדויקים, אבל בוא נגיד, הנפקנו משהו כמו 5 מיליארד דולר, כלומר, לווינו ממשקיעים בחול 5 מיליארד דולר, בריבית של, מה זה היה? 6.3, 6% ממוצע, כלומר, כמעט 1.5 פרמיית סיכון מעל ארצות הברית. עכשיו, משרד האוצר הוציא דיווח תקשורתי על ההנפקה הזו. מן הסתם, האינטרס של משרד האוצר הוא להסתיר את הריבית הקבועה. ברור. הרי הריבית זה העונש שאנחנו משלמים על העובדה שאנחנו בכלל צריכים כסף, אז משרד האוצר הסתיר את זה. לגיטימי, פוליטיקאים. אבל אז באו כל גופי התקשורת הכלכלית במדינה, כולל הגופים הגדולים ביותר שאתה חושב עליהם, ואז נכנסתי לכל אחד מהם, לכתבה. כולם, בלי יוצא מן הכלל, העתיקו, באמת כמעט מילה במילה, את הודעת הדוברות של משרד האוצר, לא כתבו מילה אחת על הריבית, לא כתבו שום דבר על מה שאני ואתה, כאזרחי המדינה, הולכים לשלם על זה, וזהו, הנה לכם ידיעה חדשותית, אחד לאחד. האם זו עיתונאות? האם זה מה שאנחנו מצפים לקבל מהתקשורת שלנו? אתה אומר שבעצם זה שזה נטול דעה, זה פחות טוב. זה לא נטול דעה, זה נטול ערך. זה נטול ערך. פרשנות, בסדר גמור. אני לא מצפה מהתקשורת להיות שוויונית, מה שדיברנו עליו מקודם. אני לא מצפה. זה לא, אין מצב. לכל בן אדם יש אג'נדה. אין מצב שאנשים יציגו לך אג'נדה שמנוגדת לדברים, לעקרונות שלהם. לגיטימי. בסדר גמור, בשביל זה יש לנו גופי תקשורת מימין ומשמאל, מפה, בסדר גמור. בסופו של דבר, שוק חופשי של תקשורת, בסדר. אבל אין פה כלום. אין פה שום דבר. יש פה, הנה מה שהוא אמר, תשמעו מה הוא אמר. כן. אמנם אתם יכולים לראות את מה שהוא אמר בלעדיי, אני סתם הופך להיות צינור פה, אבל הנה, קחו. ממש. נגעת גם בנקודה ממש מעניינת, שזה בעצם ללחוץ על רגשות מאוד מדויקים בשביל לעורר את הרגש הספציפי שאני רוצה בשביל הקהל שלי. וא', אני חושב שגם אני ואתה, בסופו של דבר גופי תקשורת שצריכים לעשות את הדבר הזה. אבל יש מאחוריך ספר של רוברט גרין, שנקרא Laws of Human Nature, ויש שם מונח ממש ממש חשוב שאני ממש שם לב אליו, גם במה שאתה אומר, אני שם לב לזה גם בהרבה הקשרים אחרים, confirmation bias, הטיית האישור. רוב האנשים צורכים תקשורת בשביל לשמוע את מה שהם כבר חושבים, ולא בשביל לקבל מידע חדש. Enter social networks. בדיוק. זהו, ואז קל לנצל את זה. אז מה אתה רואה שקורה בהקשר הזה פה? אני חושב שאנחנו, האמת שלא צריך לשאול את דעתי בנושא, כי יש עובדות. אם תסתכל על שיתופי הפעולה בקונגרס האמריקאי, שיתופי הפעולה בכנסת הישראלית, מה שפעם היה איזשהו ערבוב בין שני הגושים, היום זה פשוט נתק מוחלט. הרשתות החברתיות פשוט העצימו את זה. אני מקבל רק את התכנים מהצד שלי, מישהו אחר יקבל, וזה מדהים, כן? אשתי, היא באה ממשפחה מהצד ההפוך לגמרי. הפוך לגמרי. דבר איתך, מילה שלא רציתי שתאמר בסשן הזה, אבל ביביסטים. עכשיו, הפיד שלהם, ממה שיוצא לראות מדי פעם, זה נתק מוחלט. מה שאני נחשף אליו ומה שהם נחשפים אליו, זה באמת באמת זר לגמרי. אנחנו בעצם בונים פה שתי מציאויות, שבהן כל אחד מקבל מה שאמרת, את מה שהוא רוצה לשמוע, מקבל את ה-confirmation bias שלו. והתוצר, קשה לי להגיד אם התוצר של זה חוסר שיתופי הפעולה בפוליטיקה, או שזה דווקא ההפך, כלומר זה ביצה ותרנגולת כזו, אתה מבין מה אני מתכוון? כן, לגמרי. אבל התוצאה היא נתק מוחלט. גם אמרת את המילה באמת ביביסטים, שאנחנו עוד ניגע בה כנראה בהמשך, אתה משתמש במילה הזאת הרבה, ואני כן אגיד בשם האנשים שמקשיבים וזה מקומם אותם, לחכות נראה לי להמשך שבו אני אפרום את העניין הזה, אבל מעניין אותי משהו, אני רואה הפרדה בין שתי גישות לאותו הדבר שאנחנו מדברים עליו, שאחד זה באמת, כמו שאתה אומר, האלגוריתם עצמו משרת את העניין הזה, ואז אנחנו באמת, הפיד של המשפחה של אשתך בעצם ממש שונה מהפיד שלך. אבל גם יש את העניין של איך אנחנו רוצים לצרוך. זאת אומרת, זה לא רק הניצול של האלגוריתם, זה גם אני רואה שכשאני מביא, אפרופו המילים שאנחנו משתמשים בהם פה, אני מביא תוכן
שנוגד את עולם הערכים שאתה זיהית גם מקודם, שקשור אולי באמת לפודקאסט הזה, האנשים לא מוכנים לשמוע את זה בכלל. ואני בטוח שכנ"ל הפוך בפידים אחרים בישראל. זה משהו שקרה לי, אנחנו נכנסים לתחומי הקומדיה עכשיו. לפני כמה זמן, חודש בערך, עשיתי סרטון, סתם, באמת, הכי קליל שיש. זה סרטון שעשיתי ב-20 שניות בדרך מהדירה לאוטו, על זה שבפרנדס, רוס ורייצ'ל וזה, כן. אני רוס, אני בצד של רוס. של מי We were on a break. We were on a break, וגם ציינתי שבאמת זה משהו שאני מרגיש, שרייצ'ל היא אישה לא טובה. היא אישה אנוכית ואגואיסטית ברמות מאוד קיצוניות. למחרת, כלומר, ב-24 שעות שאחרי זה, בערך 500 אנשים הסירו ממני עוקב, והרבה מאוד אנשים כתבו לי שהדעה הזו, הם לא מוכנים לשמוע את הדעה הזו, הם הרגישו שאני מעליב אותם, שזה, הם אמרו לי, אפילו מישהי אמרה לי שהפרק האהוב עליי, אמרתי מה הפרק האהוב עליי בסדרה, עצם הפרק האהוב עליי מעיד עליי כל מיני דברים רעים, כלומר, זה לא רק שהם לא רוצים לשמוע אותך, אם אתה אומר משהו שהם לא אוהבים, זה אומר שהם מחבים אותך לגמרי. כלומר, אני לא רוצה שום קשר אליך, אני פשוט רוצה נתק מוחלט על דעה שלי, על סדרת קומדיה מלפני 20 שנה. בסדר? תבין לאיזו רמה הגענו, שאנשים שפשוט חייבים להרגיש כל כך בטוחים עם האנשים שסביבם, אני אומר בטוחים, אבל בפועל ברור לנו שזה מעיד על חוסר ביטחון בצורה מאוד קיצונית. הם כל כך חייבים להיות בסייף ספייס שלהם, שהם לא מוכנים לשמוע בזווית העין משהו שהם לא מתחברים אליו. אז אני חושב שזה גם עניין ממש שמכתב אותנו בחברה, וזה באמת, אתה יודע, אנחנו יכולים להיכנס וניכנס באמת לרפורמה, כמו שאמרת, אבל יש פה מלא דברים שמתחברים לזה, ואני רוצה יותר להבין ממך רק על האופן שבו מנצלים את הכיתוב הזה, לדעתך, בהקשר הזה של בעצם לעצב לנו את התודעה. אני חושב שזה לאו דווקא עיצוב תודעה, אוקיי, נגיד עיצוב תודעה. גורמים לנו לחשוב שאנחנו לא מסכימים על כלום. כשבפועל, אם אנחנו עכשיו ננתח את זה, סעיף, אנחנו נגלה שאני הולך להישמע כמו רבעון הרביעי עכשיו, 80% מאיתנו מסכימים על 80% מהדברים. אני יכול להוכיח את זה עובדתית, באמת, אנחנו נעשה כמה סקרים שאתם רוצים, אתם תגלו שאנחנו מסכימים על הרוב המוחלט. אחד הסרטונים הכי ויראליים שלך, הוא כן. כזה, שאתה ממש מתאר. לא רק זה, כלומר, השיטה הפוליטית שלנו גם היא מאוד תורמת לזה. הרי יש לנו בסופו של דבר קואליציה אופוזיציה. אם פה 80% מסכימים על X, רוצים X, וגם פה 80% רוצים X, אז יש לנו סך הכל בעם 80% שרוצים אותו דבר. אבל אם 20% הנותרים פה ממש לא רוצים X, זהו, נפל. לעולם לא יהיה X. אני זורק פה סתם X, אבל ברור, יש דוגמאות מוחשיות למה שאני אומר. אנחנו חיים במציאות הזו. אנחנו חיים במציאות שרוב המוחלט של העם ירצה משהו, לעולם הוא לא יקבל אותו. כי הקומץ הזה שלא רוצה, הוא ממש לא רוצה. הוא גם מאוד צעקני. והוא מאוד צעקני, גם אם הוא היה שקט, אני לא חושב שזה היה עושה הבדל, כי ככה שיטת הממשל שלנו בנויה. כלומר, יש פה קואליציה של 64, 68 עכשיו, לא משנה. ואם 10 מהם ממש לא רוצים משהו, זהו, הוא לא יהיה. וזה לא משנה שהמשהו הזה, גם כל האופוזיציה רוצים אותו. זה לא משנה. כלומר, העובדה שכל כך הרבה אנשים מהעם רוצים את אותו דבר, בשום שלב זה לא יבוא לידי ביטוי. אז אני עוד לא הראת לי, אני חשבתי שנגיע לזה קצת יותר מאוחר, אבל לא הראת לי את האופן שבו באמת החפיפה הזאת קורית בין הגושים. תחבורה ציבורית בשבת? כל סקר שאי פעם נעשה על זה, גילה, לא אגיד קונצנזוס, כי זה לא 100%, זה באזור ה-70% מהעם. יש לנו פה משהו ש-70% מהעם רוצה, הוא לעולם לא יקבל אותו. לעולם לא יקבל. כל מה שקשור להפרדת דת ומדינה, זה משהו לא רוצה סתם לזרוק מספרים, אבל באיזשהו אופן, אלמנטים של דת ומדינה, הם, כלומר, זה חוצה ימין-שמאל, אבל הקומץ שלא רוצה את זה, כל כך לא רוצה את זה, שזה לעולם לא יקרה. האם זה באמת קומץ? תראה, זה קומץ במובן של, אתה יודע, 10-20 מנדטים, זה קומץ. אבל אני אשאל את זה באופן אחר, א', כמה אנחנו מאמינים לסקרים, אני לא יודע אם ראית,
דונלד טראמפ התארח אצל ג'ו רוגן, אחת השיחות הכי ויראליות בכל הזמנים, והוא אומר שמה שהוא סירב לרכוש השנה את הסקר, ושקאמלה כן רכשה אותו, והם מבטיחים לו $500,000, אתה מקבל שזה חצי-חצי, לצורך העניין. והוא די חשף את העניין הזה מאחורי הקלעים, ואז אני גם חושב הרבה על מה שאנחנו רואים פה בנוגע לסקרים. אתה יודע, אתה עכשיו רואה את בנט ויאיר לפיד במרדף אחר אותם מנדטים, וזה בדרך כלל לא מתאר את מה שבפועל קורה ביום הבחירות. כמו שמנו גבע יעשה סקר שיוצג בערוץ 12, אז פילבר יעשה סקר שיוצג בערוץ 14, תעשה איזשהו מיצוע. אפשר לעשות איזשהו מיצוע של כל הסקרים האלה. כן, אתה הולך עם זה? כן. ושוב, אתה תמצא נושאים, כמו לדוגמה התחבורה ציבורית, שזה לא משהו שערוץ 14 עכשיו נלחם בחירוף נפש נגד תחבורה ציבורית. זה לא הקטע שלהם. ובגלל זה, כשיתעסקו בנושאים כאלה, אתה תראה הלימה כזו אחרת חוצה מגזרים, בסדר? וזה סתם דוגמה. אני יכול לקחת את זה למקומות גם לגיליזציה של קנאביס. יש קונצנזוס, יש רוב מוחלט. הצבעת עליי. זה לא יקרה. כי אלה שלא רוצים, מאוד לא רוצים, והם מחזיקים את כולם בביצים. זו השיטה שלנו. ולצערי, אנחנו כל כך שבויים בחשיבה הזו של קואליציה ואופוזיציה, שבשום שלב לא עולה בנו בכלל המחשבה של, היי, אנחנו בסך הכל צריכים 61 אצבעות בכנסת. אנחנו יכולים לקחת נושא כזה, ולהגיד שאוקיי, בואו מי שמסכים הקואליציה יצביע בעד, כל אלו שמסכימים עם האופוזיציה יצביעו בעד, ואז זה פשוט יקודם, והרוויחו אזרחי מדינת ישראל. אבל אני אומר את האופציה הזו, ואנשים ישמעו אותה ויצחקו. כן. כי הפוליטיקאים, זה לא ככה אנחנו עובדים, אנחנו קואליציה ואופוזיציה. הקואליציה מצביעה רק עם הקואליציה, האופוזיציה מצביעה רק עם האופוזיציה, וזהו. והיחידים שמרוויחים מזה, זה הם. כל השאר מפסידים. עם ישראל מפסיד, הפוליטיקאים מרוויחים, ואני מקווה שאנחנו ניכנס קצת יותר לעובי הקורה בהקשר הזה. של מה? של פוליטיקאים. אנחנו כל פעם, עד עכשיו דיברנו ימין, שמאל, קואליציה נגד אופוזיציה, הייתי מאוד שמח שנדבר פוליטיקאים מול עם, מול אזרחים. זה התחום שהכי חורה לי במציאות של ימינו. תרחיב בבקשה. רפורמה. אוקיי? פה נכנס גם, אני אגיד בסוגריים, שעשית סרטון שדי התפוצץ מתוך באמת קטעים מהשיחה שלי עם שמחה רוטמן, שדי קשורה לעניין הזה. כן. הערך העליון מבחינתי בהסתכלות של האזרח מול המדינה, זה חירות, זה פשוט מאוד. אני רוצה מקסימום בחירה על החיים שלי, ומינימום שיבחרו בשבילי. היות ואני חי בחברה, היות ואני מוקף אויבים, אני מבין שהחירות שלי לעולם לא תהיה ב-100%. ברור לי. ייקחו לי חירויות בשביל לעשות כך וכך, בשביל לבצע דברים שיגנו עליי ברמה הפיזית, ייקחו ממני דברים כי אני חי בחברה שבה לא כולם קיבלו את אותם הזדמנויות, ואנחנו רוצים ליצור איזשהו שוויון, ברור לי, מקבל את זה. אבל באיזה שלב בחוזה שלי מול המדינה, נקבע שהמדינה צריכה לקבוע לי איזה מנהגים מהמסורת היהודית אני חייב לקיים. לדוגמה, סתם זרקתי. הרי אני בראש שלי, דת, באופן כללי, אמונה של בן אדם, זה משהו של בן אדם מול ישות עליונה כלשהי שהוא מפרש בדרך כזו אחרת. אנחנו הלכנו צעד קדימה ואמרנו, אוקיי, בוא נקים מדינה יהודית. כשאני שומע את הביטוי הזה, אני מפרש את זה כמדינת הלאום היהודי, במובן של כל יהודי בוא אלינו. אנחנו נקבל כל יהודי באשר הוא. אם אתה לא יהודי, חכה רגע. אנחנו רוצים שיהיה פה מדינה של העם היהודי. אבל באיזשהו שלב, לאורך חייה של מדינת ישראל, אנחנו התחלנו להטות את זה קצת יותר לכיוון מדינת הדת היהודית. ואני היום, כאדם חילוני, וזה לא סוד, אם מישהו לא מכיר, אני מחשיב את עצמי אגנוסטיקן. אתם רוצים לקרוא לזה אתאיסט, בסדר. אני ואלוהים... גם הספר נמצא פה. לא, הספר השני פה של הסלפיש ג'ין, זה הגדרה של ריצ'רד דוקינס. של ריצ'רד דוקינס, כן. שהוא אומר, אגנוסטי זה אומר, אני לא אומר, אני יודע שאין. נכון, אני אומר, אם אנחנו ניכנס דקה לפילוסופיה, לא משנה אם אתם אתאיסטים או דתיים או כל דבר, אם תנסו להסביר את היווצרות העולם, תלכו אחורה ליקום וזה, כולנו באיזשהו שלב נתקעים. כולנו.
כולנו נתקעים באיזשהו שלב של, רגע, מה היה לפני זה? ומי יצר את זה? כולם נתקעים, זה לא משנה במה אתה מאמין, אתה נתקע. בסדר? כל אחד בוחר למלא את החור הזה על ידי משהו אחר. רוצים לקרוא לזה אלוהים? בסדר. אני פשוט קורא לזה, הדבר הזה שאין לי מושג, כאילו הרגע הזה שבו אני נתקע. רוצים לקרוא לזה אלוהים? אז סבבה, אני מאמין באלוהים. כלומר, אני מאמין שיש איזשהו רגע שבו ההיגיון שלי נתקע. אני לא מוכן לקבל את הקפיצה הלוגית הזו של יש משהו שאני לא מבין, לכן זה אלוהים, ולכן אני כבן אדם על האדמה צריך לעשות XYZ, ואתם חייבים אותי לעשות את זה. כלומר, הרגע הזה בו אנחנו כמדינה התחלנו להגיד שאנחנו נותנים דגש על הדת היהודית, או ליתר דיוק, ההלכה היהודית, פה אני מרגיש נתק. אנחנו התחלנו את השיחה הזו ביחס בין המדינה לאזרח. אז אני מדבר על זה, אני אומר את זה כדוגמה, נטו דוגמה. מה זה צריך להביע? שהמדינה קובעת לי איזה מנהגים אני צריך לקיים, ובעצם מענישה אותי אם אני לא עושה את זה. כלומר, אנחנו בנינו מעמדות במדינה הזו, עם כל הכבוד. בנינו מעמדות במדינה על סמך כמה מנהגים מהמסורת היהודית אתה מקיים. יש לנו מעמד עליון, זה יישמע מצחיק לאנשים ששומעים את זה, אבל יש מעמד עליון במדינה הזו. המגזר החרדי מקבל פריבילגיות על סמך מנהגים XYZ שהוא מקיים או לא מקיים. תחשבו על זה שנייה בהיגיון, אתם תגיעו למסקנה שמדינה לא יכולה להתקיים ככה. אתה לא יכול לנהל מדינה בטווח הארוך, אם אתה בונה מעמדות לפי המנהגים הדתיים שאתה מקיים או לא מקיים. אפשר ברשותך? גם אני התחלת את מה שאמרת עכשיו, אני אשמח לדבר על... אני מאוד מתפזר. כן, וזה בסדר, אני אנסה למקד אותנו. הדבר ראשון במה אתה התחלת אתה רוצה להרחיב על פוליטיקאים אל מול העם, ועל הרפורמה וזה, אני אשמח שנחזור לזה, כי כן, אני גם תכננתי שנדבר על כל הדברים שאתה מדבר עליהם עכשיו, אז אפשר באמת להגיע לזה יותר מאוחר, אבל אני... עשיתי לך בלגן בעריכה. זה בסדר, אני אערוך, אבל להגיב לזה או שנחכה עם זה? מה אתה מציע? אפשר לחכות, מה שאתה רוצה. אז בוא תחזור באמת לרפורמה, ולפוליטיקאים מול העם, מה שרצית להגיד שם. המצב במדינת ישראל היום, אני אגיד משפט הזה, אני אתחיל במשהו שאנשים ישמחו לשמוע. צריך רפורמה משפטית, אוקיי? צריך להיות, אני חושב שצריך להיות באמת עיוור, בשביל לחשוב שלא צריך לשנות שום דבר ביחס שבין מערכת המשפט, שאנחנו מסתכלים על שלושת הרשויות. ברור, יש עודף כוח למערכת המשפט. אבל אם אנחנו נלך עוד יותר אחורה, שנחשוב מה גרם לעודף הכוח הזה, ואנחנו נגיע לרפורמה המשפטית, למהפכה המשפטית של אהרן ברק, אנחנו נגיע די מהר למסקנה של, אם הרשות המחוקקת הייתה מגבשת חוקה, הרבה מאוד מהדברים שאנחנו מתעסקים בהם היום פשוט לא היו קיימים. ההמצאה הזו, שנקראת עילת הסבירות, מה זה בכלל השטות הזו? יש לך חוקה, אתה לא צריך דברים כאלה, הכל ברור. מה סביר, מה לא? ברור. אבל אין. והרשות המחוקקת השאירה לנו כזה וקום, שבו, רגע, אז מה קורה? אז פשוט אפשר לעשות הכל? אפשר לעשות הכל? אז בא אהרן ברק ואמר לו, בוא נגדיר ערכי יסוד של המדינה כדמוקרטיה ליברלית, ואחד מהם לדוגמה הוא שוויון, ובשם השוויון הזה, אהרן ברק, אני מחליט שבשם השוויון הזה, לקחתי דוגמה כשוויון, כי זה הכי קל להבין. זה לגמרי עומד בבסיס. בשם השוויון הזה, אני במובן מסוים מסנדל את הרשות המחוקקת, שהיא היחידה שנבחרת על ידי העם, כדי שלא תפגע בערכי היסוד האלה שאני החלטתי. עכשיו, הרבה מאוד אנשים מהעם, ואני בתוכם, שותפים לערך היסוד הזה. גם אני לא רוצה לפגוע בשוויון במדינה. כלומר, גם אני לא רוצה להגיע למצב ש61 מנדטים יכולים פשוט לדרוס את ה-59. נראה לי שזה די הגיוני. אבל אני מבין מאוד את התסכול ואת הזעם מזה שבא אהרן ברק ופשוט החליט את זה. ברור. אני רק רוצה להזכיר שהאשמים לזה הם חברי הכנסת עד לאהרן ברק. הם השאירו את הוואקום הזה, וזה באחריותם. עכשיו, fast forward, כלומר, לאורך השנים יש לנו את בג"ץ, פסל, אם אני זוכר נכון, 23 חוקים לאורך ההיסטוריה, חלקם אגב לטובת מה שקוראים לו הימין, כלומר, אי אפשר באמת להגיד שבג"ץ פועל רק לטובת השמאל, דיברנו על הנדסת תודעה וזה, זה קלאסי, אבל אז באו יריב לוין ורוטמן ואמרו, פשוט יאללה, שמעו מה אנחנו מציעים. מעכשיו אין כזה דבר חוקי יסוד, כאילו אנחנו פשוט, זה לא קיים יותר.
בג"ץ מחליט משהו, אז כל קואליציה, 61 מנדטים, כלומר שזו הקואליציה המינימלית ביותר, יורה פשוט לדרוס אותו. המשמעות הלוגית של זה אין בג"ץ, לא קיים יותר. על זה, בואו נוסיף את בחירת השופטים, שאני לא מבין מה היה כל כך בוער להם, כי גם ככה הם החליטו לדרוס אותם, אבל ההצעה המקורית הייתה שהקואליציה בוחרת את השופטים, נקודה. לזה תוסיף את ביטול עילת הסבירות, לזה תוסיף את פיצול תפקיד היועמ"ש. אם אתה לוקח את כל זה כמכלול, אתה מקבל שינוי קריטי ביחס שבין האזרח לפוליטיקאים. כלומר, אנשים אומרים, כל הרפורמה הזו מותגה בתור, אנחנו רוצים לקבל את רצון העם. רצון העם הכי חשוב, רצון העם, רצון העם, רצון העם. הרשות המחוקקת היא הביטוי לרצון העם. אז בואו נתחיל מזה, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בואו נתחיל מזה שהרשות המחוקקת רוקנה מכוח כבר לפני המון זמן. אין לה כוח. כלומר, הרשות היחידה שנבחרת על ידם היא כבר מזמן החלשה ביותר, וזה לא הולך להשתנות בקרוב. כלומר, כבר רצון העם נדרס על ידי אותם אנשים שרוצים לשמור על רצון העם, זה א'. ב', אותם אנשים שמדברים על קדושת רצון העם כל הזמן, כמו שמחה רוטמן, שאשכרה אמר, זה קדוש, באופן עקבי מצביעים בעד העלאת אחוז החסימה, וכל פעם שמישהו מדבר על להוריד אותו, הם אומרים בחיים לא. כלומר, בבחירות האחרונות, אם אני זוכר נכון, 300,000 קולות נזרקו לפח, 300,000 קולות כשרים, הם שמחים מזה כי זה שירת את האינטרסים שלהם. השורה התחתונה שאני מנסה להגיד זה שהאנשים שמקדשים כל הזמן את רצון העם ומדברים בשבחו של רצון העם, בתכלס רוצים שנייה, אני אנסח את זה. האנשים שמדברים על רצון העם כל הזמן ועל כמה הוא חשוב, מדברים על הרצון שלהם. אם העם לא רוצה כמוהם, הם לא בעד. הם בעד לתת כמה שיותר ביטוי לרצון שלהם. ובגלל זה אני אומר שהרפורמה הזו בתכלס היא שבירה מוחלטת של היחס בין הפוליטיקאים לאזרחים. זה לא קשור לימין ושמאל. הרפורמה הזו בונה את הקרקע לזה תעבירו את הרפורמה, בסדר? בחירות הבאות. תהיה ממשלת שמאל, נתתם לממשלת השמאל, ל-61 המנדטים האלה של השמאל, נתתם להם את הכלים לעשות כל מה שהם רוצים. שימי לב, אני אומר 61. זה לא נתתם ל3 מיליון המצביעים את הכלים לעשות את מה שהם רוצים, נתתם ל61 האנשים את הכלים לעשות את כל מה שהם רוצים. וכל פעם כשאני אומר את זה, אז אומרים לי, אבל ארצות הברית, תראה מה קורה בארצות הברית, אבל ניו זילנד וזה. עשיתי על זה גם סרטון. מבין כל המדינות האלה, כל המדינות שכל פעם משתמשים בהן, המדינה היחידה שבה באמת הממשלה בוחרת את השופטים, יש פרלמנט אחד כמו שלנו, כלומר התנאים כמו שלנו, ואפשר להגיד שהרפורמה המשפטית עברה, היחידה היא ניו זילנד. ובמקרה של ניו זילנד, והייתי שם, התרבות הכי שונה שיש מהישראלית, התרבות הפוליטית, אני מתכוון, אם תסתכלו, תראו ששר המשפטים מעולם, זה היה נכון לפני 2 שאמרתי, אני מקווה שזה לא השתנה מאז, אבל שר המשפטים שלהם מעולם לא סתר את ההחלטה של בית המשפט. כלומר, לא היה שום התנגשות. ככל הנראה, כי בית המשפט פועל לטובת הרצון הכללי. אבל אצלנו, הפוליטיקאים שמנסים לקדם את זה, לא מסתירים אפילו את הכוונות האמיתיות שלהם. הם לא מסתירים. הם אומרים, אני רוצה את הכלים, אני רוצה את היכולת לעשות מה שבא לי. והיום השית לא נותנת לי. בג"ץ לא נותן לי. עכשיו, אני אומר את זה, אנשים אומרים לי, אוקיי, נכון, הפוליטיקאי הזה, החבר כנסת הזה, צריך שיהיה לו את היכולת לעשות כל מה שהוא רוצה. והתשובה שלי היא לא. אם אנחנו מדברים על דמוקרטיה במובן הנקי שלה, של הרוב קובע נקודה, בסדר. אבל א', אני לא חושב שזו הדמוקרטיה שאנחנו חיים בה, וב', אני לא חושב שזו הדמוקרטיה שאתם רוצים לחיות בה. אנחנו חיים בדמוקרטיה ליברלית. דמוקרטיה שנשענת על החוק של הרוב קובע, אבל עדיין יש בה עוגן כלשהו ששומר על החירויות הבסיסיות של האזרחים במדינה. ואם אתה נותן ל61 אנשים את היכולת לעשות כל מה שהם רוצים, הם ינצלו את זה לא לטובת המצביעים שלהם, הם ינצלו את זה לטובתם האישית נגד כל השאר. ואתה רוצה להתנקם בהם עוד 4 שנים, בהצלחה. אז פשוט בעצם בנית פה מנגנון שמאפשר דיקטטורה לסקשנים של 4 שנים. אז לפני שאני מביע ברשותך, כן, את מה שאני חושב שיש פה עניינים. אני רק אגיד שנייה, בטח. שאם אתה, אמרתי, אם אתה לוקח את כל הרפורמה הזו כמכלול, אם אתה מפרק אותה, לדוגמה, אתה מתייחס רק לביטול עילת הסבירות, אז אני אומר, לא צריך להיות דבר כזה עילת סבירות, זו המצאה מגוחכת.
אבל היא נוצרה בגלל שיש לנו כל כך הרבה תחום אפור פה, שנוצר מהוואקום של הרשות המחוקקת, שבית המשפט פשוט מילא את הוואקום הזה. כן, אני מסכים גם שלחלוטין אף אחד כנראה ועם היועמ"שית חד משמעית, יש הרבה מאוד דברים לשנות. עילת הסבירות זה ממש משהו אבל קלאסי לכזה, אף אחד לא באמת מבין במה מדובר. אבל לפני שאני מביע התנגדות לדברים שאתה אומר, גם בשם אנשים שאני, אתה יודע, גם מאזינים פה וגם בלי קשר, גם שמחה רוטמן בעצמו, אני מרגיש שאני מחויב פה להגן עליו קצת. כבר אני אעשה את זה, אני אשמח רק שתבהיר לי, האם אתה רואה את ארצות הברית כרגע, כי אתה יודע, טראמפ נכנס למשרד והתחיל לעשות מה שבא לו. ב4 שנים הקרובות הוא ישנה המון את הצורה של הרבה דברים שם, וביידן עשה דברים גם כן דרמטיים ב4 שנים שלו, כנראה זה יחזור על עצמו גם בפעם הבאה. האם זה בעיה? כאילו זה משהו שאתה חושש ממנו פה. התשובה הקצרה היא כן. אני חושש מעודף סמכויות לכל בן אדם. כל בן אדם בהגדרה. גם בן אדם שנבחר לתפקיד הנשיאות. כלומר, יש סיבה שבגינה בארצות הברית יש עוד דברים חוץ מהנשיא. יש לך סנאט, יש לך קונגרס. זה לא בן אדם אחד וזהו. אנחנו יודעים איך נקראים משטרים שבהם בן אדם אחד קובע הכל. אבל אני חייב לדעת שאני קצת מוטה, כי הצעדים שטראמפ מוביל עכשיו, אני באדם. בדיוק. בסדר? אני באדם. כל העניין הזה של ההתייעלות הממשלתית, הוא הלוואי אצלנו, וואי, חלום שלי. זה מה שקורה כשאין הסתדרות. זה דברים שאפשר לעשות כשאין הסתדרות. חלום רחוק מאוד שלי. כן. חלום שלעולם לא יתגשם. צערי הרב. אבל בשורה התחתונה, למרות שהצעדים שהוא מקדם הם לגמרי חיוביים מנקודת המבט שלי, אני לא אוהב את הקונספט הזה של בן אדם נכנס, ויאללה, לא אוהב את זה. זה בסך הכל בן אדם אחד. והוא, עם כל הכבוד, נבחר, אנחנו מדברים על זה שהוא נבחר ברוב ענק. באיזה רוב הוא נבחר? נו, באמת. זה רוב ענק, זה כל ההצבעות שם, זה כמעט 50, 50 וקצת. במקרה הכי קיצוני יש לך 45, 55, כלומר... בכל מדינה. לא, בכל מדינה. אני אומר, כן, אבל יש רוב המדינות באופן מוחלט, בחרו אבל הקונספט זה, מה זה משנה? רוב המדינות. רוב האנשים זה מה שחשוב בסופו של דבר. זה לא מייצג את זה? אוקיי. לא, זה לא, אתה יודע, בוש נבחר עם פחות קולות מאלגור, זה לא, הם בנו שיטה שבה יש חשיבות לייחודיות של כל מדינה, אבל בתכלס, מדינות סטייטס זה אישות שהמצאנו לגמרי. מה שחשוב בסופו של דבר זה האנשים. עכשיו, אני לא בא להתנגד לשיטה האמריקאית, תעשו מה שאתם רוצים, אני לא מתערב. בסך הכל בא להגיד כשאתה בא, ופשוט בא בן אדם אחד, ומחליט, יאללה, אני פשוט דורס הכל עכשיו. בעייתי. אתה שואל מה גורם לניתוק הזה שאנחנו מרגישים, זה אחד מהם, זה החשיבה הזו של, אם נבחרתי, אני פשוט הולך, כמה אפשר לקלל בפודקאסט הזה? כמה שאתה רוצה. אני לא אקלל. המחשבה הזו של, נבחרתי ברוב של 51%, הרוב המטורף של 51%, יאללה, בוא נזיין את ה-49. אתה מבין? כן. לאן אנחנו נגיע עם החשיבה הזו? כי בעוד 4 שנים ייבחרו 49, ואז נתת להם את הקר הפורה לעשות לך אותו דבר, ועזוב ארצות הברית. אצלנו זה עוד יותר בולט. קואליציית ה-64 נבחרה על ידי 49% מהמצביעים. 49%. כל פעם אומרים רוב. 49%. מי שתוהה איך 49, בגלל אחוז החסימה הגבוה ו300,000 הקולות שנזרקו לפח שציינתי מקודם. אוקיי, אני מבין. אני חושב שאני רק אגיד שהניתוק הזה שאנחנו מרגישים עכשיו, ילך ויתעצם, ככל שאנחנו נמשיך להגיד, אתם לא בחרתם בי, זדיינו. אני מבין, אוקיי. אז מסגרת את כל הנושא הזה תחת פוליטיקאים נגד העם. אז אני אסכם בזה, הכל בסוף הדבר מבחינתי זה החירויות. אני לא רוצה שהחיים שלי ידפקו מבחינת החירויות האישיות שלי, אני לא מדבר עכשיו על מדיניות החוץ. לא מדבר על מדיניות החוץ, על מה אנחנו צריכים לעשות בקשר לאיראן. זה לא בסדר, וזה לא יוביל אותנו לשום מקום טוב, אם החירויות האישיות שלי יישללו ממני, בגלל שלא הצבעתי למפלגת השלטון. אוקיי, אז אני מבין את זה, ואני אכניס פה ברשותך, את מה שאני חושב אני שומע פה כמה בעיות. דבר ראשון, אני לא משוכנע אתה יודע, המצביעים של אותם
גורמים בממשלה שרוצים להניע את הרפורמה, שזה גם מתקשר למה שדיברת על בעצם הפרדת דת ומדינה וחיבור דת ומדינה. אני לא משוכנע שהם לא רוב מוחלט, ואני לא... אתה מדבר על הרפורמה או רפורמה? זה דברים שונים לגמרי. אני מדבר על... מעניין. רפורמה? חד משמעית. כן. חד משמעית. מה שאני יותר מתכוון זה שבאמת האנשים שמצביעים לטובת כוח רב יותר לממשלה הדתית יותר מאשר החילונית, אני חושב שזה יותר ויותר נהיה רוב. אני גם אגיד שבאמת זה הלך לכיוונים שונים, מה שתכננתי, ואני לא משוכנע שאני צריך לערוך את זה באופן יותר מדי דרמטי, כי באמת אתה מגיע מעולם הקשב המהיר, הטיק-טוק, ובאמת זה שמה, אני חושב שיש גם ממש, המחנות הפוליטיים נמצאים בשני המקומות האלה. אני ככה מרגיש שעולם הפודקאסטים לא מקבל הרבה קשב מהמחנה הליברלי בישראל. אולי בגלל זה אני מרגיש... לא יודע, אין לי את הידע. הנתונים מולי, ואני אומר לך שזה די המצב. רוב הפעמים שהתפוצצתי בהקשר כזה אצל הצד הליברלי, זה היה בסרטון מהיר בטיקטוק או באינסטגרם. וכן, כמו שאתה יודע. וזה באמת נראה לי מעיד הרבה על המחנות, ואני חושב אבל גם לא יודע אם זה מעיד... אני חושב שזה מעיד יותר על גיל. אני לא חושב. מה זאת אומרת באיזה אופן? יש הרבה ימנים בטיקטוק, לדוגמה. כשאני עושה סרטונים ארוכים מדי, זה לא שיותר ימנים צופים בהם. אני מרגיש שיותר מבוגרים צופים בהם. אני מבין. מרגיש שהצעירים בעיקר קשה להם. הצעירים בטיקטוק, זה לגמרי, אבל כן עדיין גם, אני מדבר אפילו על תקשורת, טיקטוק זה ספציפי, אבל תקשורת הממסדית, שם יותר באמת המחנה הליברלי, לעומת התקשורת האנטי-ממסדית, שזה פחות או יותר מה שאנחנו... אחד הדברים שנתנו לטראמפ את הניצחון עכשיו. בדיוק. אז מה שאני מנסה להגיד זה שבעצם אני חושב שיש פה שינוי דמוגרפי בישראל, שאנחנו גם לא חשופים אליו, כי באמת התקשורת לא מדברת עליו באופן מספיק ברור, והיא גם לא אולי מודעת לו בכלל. ואני לא משוכנע... לא מדברים על זה? טוב, אוקיי. אני חושב שכל פעם, בכל מקום שאני מגיע לדבר עם אנשים שמזוהים במחנה הליברלי, הם ממש לא מרגישים את כל מה שאנשים שבמחנה שמרני בישראל מזהה, בהקשר הדמוגרפי. ואני חושב שלא סתם הממשלה שלנו היא הממשלה הנוכחית, ולא סתם המהלכים שהיא רוצה להוביל, הם המהלכים שהיא רוצה להוביל. הם כן משרתים את רצון העם. אבל, כאילו, הם משרתים את רצון 51% מהעם ומעלה חד משמעית. אני לא אומר שלא, אני לא אומר שיש פה ממשלה שמנסה להניע מהלכי מיעוט. לא טוען את זה. אני פשוט אומר שהיא מנסה להניע מהלכים, הרפורמה, מהלך מאוד מאוד קיצוני, ייתן כוח למיעוט. להגיד שיש רוב מוחלט בעם, שמוכן לפסקת התגברות של 61, והשתלטות מוחלטת של הקואליציה על הוועדה לבחירת שופטים, וביטול הסבירות וזה, אני באמת בספק. יש רוב מוחלט לרפורמה הרבה יותר מעודנת, ואני בעדה. כן. א', אני לא משוכנע. שאין רוב כזה לדבר הזה בדיוק שאתה דיברת עליו, אבל בוא ניקח את זה לכיוון, זהו, בוא ניקח את זה באמת לכיוון השמרני דתי, שגם עליו אתה נגעת. אני חושב שכן, זה משהו פה... אבל אתה אומר שמרני דתי. מה הם דתיים ליברליים? אין כזה דבר? לא הרבה אולי. בפועל, בהצבעות. למה זה לא ביטוי בהצבעות? מה אתה חושב? אחוז חסימה? מאותה סיבה שאין מפלגה לחרדים מודרניים. אין מפלגה. יצא סקר בחברה החרדית לפני שבוע. אם אני זוכר את המספר המדויק, אבל זה באזור הזה, 78% מהחרדים שמגדירים את עצמם חרדים מודרניים, לא מרגישים מיוצגים על ידי המפלגות שלהם. יש לך דואופול היום, על חברה החרדית של ש"ס ויהדות התורה. יבוא משה ארבל, לדוגמה, אריאל בוסו, וירצו להקים מפלגה של חרדים, אורח חיים חרדי, אבל עם דגש על השתלבות בחברה, ומה שנקרא לו חרדי מודרני, הם לא יעברו את אחוז החסימה. אז אותם חרדים יצביעו למפלגות החרדיות. הדתיים הליברליים,
מה יותר חשוב להם? אני רוצה שהם יענו על זה, לא אני. מה יותר חשוב להם? הליברליזם מול השמרנות, או אורך החיים הדתי אל מול אורך החיים החילוני? כנראה הדתי. כנראה הדתי. אז הם יצביעו לפי זה. כן. אז לא יהיה לך מקום, לא תהיה לך במה פוליטית, כן, לדתי הליברלי. אבל יש לך סרטון שבו אתה ממש דיברת על יאיר לפיד, שהוא מאבד את זה, ושזה כבר לא, יש לו, כן, כן. לא, כן, הוא לגמרי מאבד את זה, אני פשוט. הוא שמאל חלש, קראת לו. מה, זה מזמן, אני מניח. יחסית, אבל זה צף מחדש גם בתקופה האחרונה. כי בעצם, אני חושב שהוא היה פה, הסרטון הזה, לא, זה היה טיזר. זה היה יאיר לפיד שמאל חלש, אבל זה היה ביבי בסוף. זה כאילו על ביבי בסוף. כן, ברור, על ביבי יש עוד הרבה, אבל זה היה, אבל אתה עדיין כן מתבטא על יאיר, זה לא שלא. אבל יאיר היה פה, אמר המון דברים בהקשר של החשיבות של מעצמה טכנולוגית ליברלית במזרח התיכון, אני הייתי בהלם מהתגובות לזה, שיש פה איזשהו כשל לוגי אפילו, ברצון בכלל לקיים מעצמה ליברלית במזרח התיכון שהיא תהיה יהודית. יש פה כל כך הרבה קונפליקטים בתוך המשפטים האלה, ואני חושב שהדתיים יותר ויותר מרגישים את הצורך לנופף את הדגל הזה, ובעצם ללכת לכיוון הלא ליברלי. אני מסכים איתך שזו עובדתית, אתה צודק, זה מה שקורה. אבל אתה טוען שזה לא יכול לקרות. שיש יותר מדי סתירה. כן. אני טוען שלא. אני טוען שהסתירה הזו נוצרת בגלל שהממשלה התמכרה לבעלות על כל תחום בחיים שלנו. כל תחום. הממשלה אומרת לנו, הפרדה או לא הפרדה. הממשלה אומרת לנו, מקדימה או מאחורה. אז אולי תלך אבל שלב רעיונית יותר, שלב אחורה. רעיונית, אני רוצה שלכל בן אדם שרוצה לקיים אורח חיים דתי, מנהג מסורת כזו או אחרת, תהיה את האפשרות לעשות את זה. אני רוצה. אבל, איפשהו צריך להיות הגבול. כלומר, לפני כמה שנים, אני לא זוכר, אנחנו מדברים בחיים הקודמים, לפני ה7 באוקטובר, לא זוכר מי העלה הצעת חוק של הפרדה גברים-נשים במעיינות ציבוריים. זה מבחינתי הגבול. כלומר, אף אחד לא ימות, אנחנו נסתדר. נראה לי זה מירי רגב. מירי רגב? כן. שזה עוד, איזה אבסורד. איזה אבסורד. היא בעצמה נוסעת בשבת. היא נוסעת בשבת, היא בכלל מפלגת העבודה. בואו. אין שום דבר בין מירי רגב לימין. בואו נתחיל מזה. אני לא זוכר שזו מירי רגב. אני גם לא משוכנע, תכתבו לנו אם תהיינו. אנחנו נחיה. אפשר להסתדר. אנשים יגידו לי, מה אכפת לך? כולם מעיינות ציבוריים. אתם צודקים. לא סוף העולם. נחיה. אבל זה לדוגמה הקו שאני חושב שאנחנו צריכים להישמר מפניו. כי, כמו שאמרתי, דת זה משהו שהוא הרבה יותר, כלומר, אמונה זה משהו שהוא הרבה יותר פנימי מאשר חיצוני. אבל אם אתה רוצה להיות בקהילה שחיה כמוך, בסדר גמור, אני רוצה לעשות את זה. אבל למה אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו שהרצון שלי להתרחץ בהפרדה, צריך לדרוך על הרצון שלך להתרחץ. אתה מבין? אנחנו לוקחים את זה כמשוואה כמובן מאליו, כי יש רוב. אוקיי, יש רוב של אנשים שרוצים כרגע להתרחץ בהפרדה. בסדר. מה אבל עם הכשל הלוגי הרעיוני? אתה שוב הולך לפרקטיקה. תלך שנייה שלב אחורה, ותגיד לי מה אתה חושב על... אני חושב שיש פה כשל, כלומר, יש פה כשל רעיוני במידה מסוימת, אבל זה לא בינארי. זה לא עניין בינארי כן או לא. יש פה עמק שווה שאנחנו יכולים להסכים עליו. אבל בגלל שאנחנו הולכים, כל פוליטיקאי תמיד לוקח אותנו הכי לקיצון שהוא רק אפשר, אנחנו לעולם לא נמצא את עמק השווה הזה. אנחנו יכולים למצוא את עמק השווה, שבו אני שוב נאלץ ללכת לפרקטיקה, שבו אפשר לשמור אורח חיים, מבלי לדרוס יותר מדי זכויות של אחרים. אז המפתח פה הוא ביותר מדי, איך אנחנו קובעים את זה. אפשר לשבת ולקבוע מה זה היותר מדי הזה. אפשר. לדוגמה, עניין התפילות ביום כיפור, בכיכר דיזנגוף, אני אמרתי אז, לפני ה7 באוקטובר, בדיוק מה שאמרתי עכשיו על ההפרדה במעיינות. הרצון שלך להתפלל בהפרדה לא יכול לדרוס את הרצון שלי ללכת ברחוב שבו אני גר. זה מה שאמרתי אז. היום אני אומר אחרת. וואלה, גם אני עברתי תהליך. יש כאלה שיקראו, אני רק אגיד, זה נראה לי בקרב המאזינים עצמם, היו אנשים שקראו לקריאות נגד התפילה הזאת, קריאות שזה אנטישמי. בסדר, קראו, בסדר. כן. ברור אבל, בואו שנייה נהיה כנים עם עצמנו. ברור שאין פה משהו נגד היהדות.
ועל הצביעות של עיריית תל אביב, מבחינת ההפרדה בין יהודים והמוסלמים וצ'רקסדור, יצאתי נגד זה כשזה קרה, יצאתי נגד זה הרבה אחרי. יש פה צביעות מצד עיריית תל אביב שצריך לתקן בהקשר הזה, ברור. אבל בוא שנייה נהיה כנים עם עצמנו. אלה שאמרו, אני לא רוצה את התפילה הזו ברחוב שלי, הם לא אמרו את זה בגלל שזה יהודי. בואו, די. זה לא אנטישמיות, אין פה משהו נגד היהדות, יש פה משהו נגד הכפייה. ואתם צריכים להבין את זה. אני אומר, אתם... זה לגמרי, אתה מדבר בשפה נכונה. ואז, לפני ה7 באוקטובר, הייתי מאוד נחרץ בקטע הזה. אמרתי, זה ההיגיון. הרצון שלכם להתפלל בפרדה לא יכול לדרוך את זה. היום אני אומר, אנחנו חייבים לבחור את הקרבות שלנו. בוא נהיה חכמים ולא צודקים. כלומר, זה משהו, זו גבעה שאני בחיים לא הולך למות עליה יותר. זה לא שווה את זה. אני הולך לספוג את הדבר הזה שאני לא אוהב, ואני גר בצפון תל אביב. אני די בטוח שאני גר בשכונה הכי שמאלנית בארץ. אני די בטוח. וכשהעליתי סרטון על יום כיפור, מה שאמרתי לך עכשיו, על השינוי שלי בתפיסה בקטע הזה, אז שכנה שלי תפסה אותי לשיחה צפופה, ואמרה לי של אסון, ככה אנחנו מאבדים את המדינה, בלה בלה בלה. כן. אני לא חושב שככה אנחנו מאבדים את המדינה. אבל זה בתנאי שאנחנו נשמור על הקו הזה של השפיות, ונדע לכבד אחד את השני, וסבבה, אתה רוצים תפילה יום כיפור בהפרדה? אוקיי, אני מבין, יאללה. בואו נעשה, let's make it happen. אבל מה השלב הבא? באמת, מעיין ציבורי, אני אבוא לאין שקר כלשהו בצפון, ביום חול, בחופש שלי, אני אבוא למעיין ויגידו לי, לא, אתה גבר, אתה לא יכול להיכנס עכשיו? לא מוכן לזה. כן, אבל מה בנוגע, ואני מצטער שאני מתעקש... אני מצטער שאני כל פעם לוקח אותך... כן, לא, זה בסדר, אני מתמודד, אבל זה העניין הממש הישיר של מה שהיה בפרק עם שמחה רוטמן אצלי שהתפוצץ, שהוא אומר, אין יהודים בישראל, אין חילונים בישראל. עם הזמן שהקשבתי יותר, ושוב פעם, הגעתי מסקנה שאנחנו רבים פה על סמנטיקה. אני לא חושב, אני אגיד לך בעצמי. אוקיי. אני חושב שהסמנטיקה היא מה שהיה מקומם, אבל מה שהוא מנסה להגיד, זה משהו שאני מתמודד איתו מאז השביעי לעשירי בכלל, ושהיה אצלי פה הרבה לפניו הנכד של הרב כהנא, מאיר אטינגר, שהוא אמר, הוא שאל אותי באופן הכי חברי, אם לא היהדות, מה אתה עושה פה? אם אתה חילוני. למה פה? ולא הייתה לי תשובה טובה. מעבר להיטלר, וזה לא מספיק חזק לפה, כי זה יכול להיות הרבה דברים. אז מה? אני רק אומר... האם לשמחה רוטמן צריכה להיות יותר זכויות במדינה, כי יש לו תשובה יותר טובה לשאלה הזו? אז לפני שאתה הולך לפרקטיקה, האם אין לך פה בעיה שהיא כשל לוגי פשוט? של מה אנחנו עושים פה? לא, אנחנו שים דת בצד. לא משנה לי במה אתה מאמין ואני מאמין. יש ראיות ארכיאולוגיות לקשר בין עם ישראל לארץ ישראל מהמאה ה-13 לפני הספירה. זה לא משנה מה אני חושב על זה, זו עובדה. זו עובדה. ארכיאולוגית, עובדתית, אנחנו קשורים לארץ הזו, אבות אבותינו. בסדר? אחרי זה התפזרנו, ההורים שלי נולדו בכלל באוקראינה, ברחו בשנת 76 לפה, כי סבא שלי היה אולטרה ציוני, רדפו אחריהם שם, הם שילמו מחיר כבד מאוד על אותם יהודים, עלו לארץ, אני נולדתי פה 12 שנה אחרי שהם עלו. So what? אני לא מאמין באלוהים. אני עשיתי ברית מילה לילד שלי, כי אשתי ממש רצתה, זרמתי איתה. אני משמיע, כאילו, אני לא מחובר כמו שמחה רוטמן למנהגים היהודיים. So freaking what? אז מה? בשבילך. בשבילי. למה שתילחם פה עם כל עולם אשתו? מה שחשוב לי בחיים האלה, כאילו, מה שהכי חשוב לי, זו המשפחה שלי. בסדר? אני מדבר כל הזמן על חירויות וזה. בראש ובראשונה יש משפחה. יש את האנשים שקרובים לליבי. הם פה. אם היה נלחץ כפתור, וכל המשפחה שלי, ההורים שלי, חברים שלי, היו פתאום בפריז, סתם זורק, בפורטוגל, הייתי רוצה לעבור לפורטוגל כדי להיות קרוב אליהם. זה לא משנה שום דבר. זה כן. זה לא. זה לא. אני אגיד לך רק למה. זה לא. זה פשוט
קרקע פחות יציבה אידיאולוגית. זה לא משנה. בגלל זה אתה מפסיד לשמחה רוטמן. אני מפסיד לשמחה רוטמן בגלל 1,001 סיבות אחרות, ואני לא חושב שזו העיקרית מהם. זה לא משנה. זה לא משנה. יש לי זכות חוקית בדיוק כמו לשמחה רוטמן, יש לי קשר למקום שנולדתי בו, למקום שההורים שלי שילמו מחיר כבד מאוד בשביל להגיע אליו. יש לי קשר. והזיקה שלי למסורת היהודית, לא פקטור פה, לא פקטור. יש לי זיקה להיסטוריה, יש לי זיקה לעובדות בשטח. העובדות בשטח קושרות אותי ואת אבות אבותיי לארץ הזו. זה לא משנה אם אבות אבותיי צמו ביום כיפור או לא. לא משנה. זה לא רלוונטי. אין לזה שום משמעות. אני קשור למדינה הזו בדיוק כמו שמחה רוטמן, לא פחות ולא יותר. וזה לא קשור לאיזה מנהגים הוא מקיים ואיזה מנהגים אני מקיים. אני, כמוך, כמו שאמרת על מה שציינת ביום כיפור וקיבלת מהשכנה בראש, אני ממש מגיע, המשפחה שלי מצביעת מרץ חד משמעית, ואני הייתי במכינה שהיא די שמאלנית, ואני קיבלתי בתקופה האחרונה עטפות ברמה מאוד מאוד גבוהה, על מה אני מציג לציבור פה. יש משהו שהשמאל יודע באמת לעשות כמו שצריך, זה להטיף. להטיף, לגמרי. ולי זה פשוט מרגיש כמו אובדן היציבות האידיאולוגית של מה שהם מנסים להגיד. כי אני לא הרגשתי שהם אומרים לי משהו שיש בו הרבה תוכן, אלא הרבה רגש. לוקחים לנו את המדינה, שטופי המוח ביביסטים. אתה יודע מה, כשאני חושב על הביטוי לוקחים את המדינה, אני לא חושב על מצביעי הליכוד. אני לא חושב על 3 מיליון המצביעים של הקואליציה. אני חושב על ה-64 האלה. הם לוקחים לי את החירויות. הם מקבלים יותר חירויות על חשבוני. זה מה שאני מרגיש כשאני חושב. הבנתי עכשיו הרבה יותר את מה שגם ניסית להגיד מקודם. אם אתה יכול אז להרחיב את זה גם יותר. אז אני רק אגיד, לפני זה, רגע, נקטע לי חוט המחשבה. אתה אמרת שהם... לא, לפני זה על המדינה, רק אסיים בזה. כן. זה בסופו של דבר הכל שאלה של מהי מדינה בשבילך? איך אתה מגדיר מדינה? מדינה מורכבת משטח, אנשים ומוסדות שהאנשים האלה בנו על השטח הזה. יש פה איזשהו משקולת שאתה שם על כל אחד מהגורמים האלו. שמחה רוטמן זה משקולת יותר גדולה לקרקע. אני יותר לאנשים ולמוסדות שהם בנו. בסדר? כלומר, יש משמעות לקרקע, לא סתם דיברתי על הראיות הארכיאולוגיות מ-1300 לפני הספירה. לא סתם דיברתי על זה, זה קיים. אבל אם ההיסטוריה, סתם אני זורק באמת סתם תרחיש דמיוני, אם מדינת ישראל קמה ב-48, ונגיד בשנת 68, אני ממציא משהו, היה מלחמה ואיך שהיינו מחליפים שטחים עם מדינה אחרת, סתם אני אומר, היה כזה חילופי שטחים, והייתי מוצא את עצמי נולד במה שהיום זה טאבה, סתם אני זורק, אז מן הסתם הייתה לי זיקה למקום שנולדתי בו. לכל בן אדם יש זיקה למקום שהוא נולד בו, למקום שאבותיו הגיעו אליו, למקום שאבותיו נולדו בו. יש זיקה כזו. פה אבל אתה מחזיר אותי רק לזה שזה קצת חלש יותר. זה חלש יותר, שוב, לפי כמה משקל אתה שם לפקטור של הקרקע. זה מה שקובע כמה זה חלש או לא. אני מסכים שאם אתה שם את המשקל העיקרי על הקרקע, מסכים. יש לי טיעון חלש יותר. אבל א', so what? אז מה? אתה פשוט תפסיד את המדינה בפועל. שוב אני אומר, אני מפסיד לשמחה רוטמן, ואני אמשיך להפסיד לשמחה רוטמן, לא בגלל זה. בסדר? לא בגלל זה. אני אמשיך להפסיד לשמחה רוטמן בגלל 1,001 דברים אחרים, שבוא נדבר עליהם, אם אתה רוצה. אני אשמח. כי אפשר לדבר, אתה יודע מה המילה שקוראים לי הכי הרבה בטיקטוק? קפלניסט. וואלה. כן, קפלניסט. כי זה הקישור עכשיו. אתה מדבר נגד ביבי, משמע אתה שמאלני, משמע קפלניסט, משם זה ממשיך לבוגד וכו' וכו'. לא הייתי פעם אחת בקפלן, לא מתכוון להיות, כי אני חושב שההפגנות האלה עושות נזק למפגינים. הן עושות נזק למי שנמצא שם, ולערכים שהוא מנסה לקדם, ולמדיניות שהוא מנסה לקדם. לרעיונות שלו או פסיכולוגית לנפש שלו, כי גם וגם? לא, לרעיונות. כלומר, זה לא מקדם את מה שהם מנסים. זה לא מקדם. קמפיין אתה הראש, אתה השם, אני רוצה להציע אותו למועמדות לקמפיין הכי גרוע בהיסטוריה. הקמפיין שהשיג הכי הרבה ההפך ממה שהוא ניסה להשיג. כל ההפגנות האלה מעידות גם על חוסר הבנה
של האופי הישראלי, כל חסימות הכבישים למיניהם, שזה משהו שהתבטאתי נגדו הרבה לפני. לא זוכר איך הגעתי לדבר על הנושא הזה בכלל. אמרת, ככה קוראים לך קפלניסט. לא, אני אומר, למה התחלתי לדבר על זה? כי אני שאלתי, אתה בעצם הבהרת לי הרבה יותר... אמרתי, למה שמחה רוטמן ימשיך לנצח? כי המחנה שלי, לא רוצה להעליב אף אחד, בסדר? פועל בצורה מטומטמת. ימשיך להפסיד, וימשיך להפסיד, וימשיך להפסיד, ואם ראית את מכונת האמת שהתחילה לרוץ, דוגמה קלאסית, הכי טוב שרק אפשר, למה האופוזיציה תמשיך להיות אופוזיציה. למה הציבור שלך, איך הגדרת אותו? פועל בצורה מטומטמת. הוא מדבר רק לעצמו. רק לעצמו. אך ורק לעצמו. דיברנו מקודם על ההדהוד המסרים מה-confirmation bias הזה. תיבת התעודה. אני מאמין שזה קיים הרבה יותר בשמאל. אני אומר שמאל, אני מתכוון אופוזיציה. זה קיים הרבה יותר בחוגים... ליברלי ושמרני לא עושה לנו חסד? שמע, אני לא יודע איך להגדיר את זה. סמוטריץ' הגדיר את עצמו ליברלי כל כך הרבה פעמים. אבל הוא טועה. הוא טועה, אבל אם תשאל אנשים, ויהיה עוד פעם בחירות, אז אם יגידו לו, הוא הקול הליברלי. כאילו... ליברמן עכשיו אומרים שהוא הקול הליברלי. כן, אנחנו קצת הרבבנו את המושגים האלה, אז סתם ברמה הפרקטית יהיה קל לדבר על זה במובנים של קואליציה ואופוזיציה. אתה עושה את זה בסרטונים גם, זה הבנתי. כן. פשוט כי כשאומרים ימין-שמאל, אז נו מה, ש"ס זה ימין, ליברמן זה שמאל, נו באמת, איבדנו את זה לגמרי. אגב, הנדסת תודעה, מיתוג, הממשלה הזו מצטיינת במיתוג, כאילו ממש... כן, וביבי בראשה. כן, חד משמעית. אשף גאון תקשורתי ברמות שבאמת על זה צריך לכתוב ספרים, משהו מטורף. אבל על מה התחלנו... שאתה רוצה להסביר למה הציבור פועל באופן מטומטם, הציבור שלך. הוא פשוט מדבר רק לעצמו, תשמע את מכונת האמת, לדוגמה. לא יעלה שם אף מסר, לא משפט אחד, שמישהו איזשהו מצביע קואליציה יוכל להזדהות איתו. הכל הכי פנימה שיש, הכי קיצוני שיש, המון שנאה. שנאה שאני מבין מאיפה היא נובעת, אבל היא לא משרתת שום דבר, כי בסופו של דבר פוליטיקה זה משחק של מספרים, ואני מרגיש שבשמאל, באופוזיציה, מה שנקרא זה, לא מבינים את זה, זה משחק של מספרים. אתם צריכים לגייס אנשים לשורותיכם. אתם צריכים לגרום לאנשים לחצות את הרוביקון. כן, אני גם אשמח שיותר תסביר לי איפה הם בפועל עושים את הנזק בקפלן ובזה. אני אישית מרגיש שברמה על הפרסונות עצמן, כשעולה בחורה כמו שקמה ברסלר, בחורה עולה זה, אתה יודע, אישה, כמו שקמה ברסלר, היא לא נותנת חזון לציבור שלה. כי איפה מישהו שבסוף יש לי להצביע לו? כי באנשים להצביע אין אף אחד שבשמאל מאתגר באיזשהו אופן את החוזק של המנהיגים בימין. נכון. אז א', אמרת נכון, לא מציעים שום אלטרנטיבה. בין אם זו אלטרנטיבה פרסונלית, ובין אם זו אלטרנטיבה רעיונית. רק מתעסקים במה לא. זה דבר ראשון. דבר שני, אני מרגיש שהם מפנים את הזעם שלהם אל המצביעים של הצד השני. אתם גרמתם לזה. אתם אשמים בזה. אתם הצבעתם לזה? זה בגללכם. כל הזמן, אצבע מאשימה אל המצביעים. כן, כל הזמן. המונח ביביסטים זה זה. נכון, כל הזמן. ואני צריך להגיד אחרי זה למה אני מתכוון כשאני מדבר על ביביסטים, כי אנשים באמת... כן. והזעם שלי מופנה לקובעי המדיניות בשטח. כלומר, אנשים מצביעים, בסדר. אני הצבעתי למרץ פעם אחת בחיים שלי, בהצבעה הראשונה שלי הייתה מרץ, הצבעה שנייה שלי הייתה פתק לבן. היו לי הרבה הצבעות, בסדר? אנשים עוברים תהליכים, אנשים מצביעים לפי 1,001 שיקולים, לפי סולם הערכים שלהם. אתם לא יכולים לשים את עצמכם בכובע של בן אדם שהצביע ליכוד, משמע אתה אשם. דיברתי על רגש בהתחלה, התחלתי עם רגש. שאתה אומר לבן אדם דבר כזה, העובדות כבר לא משנות יותר מדי, הוא פשוט שונא אותך. הוא פשוט לא רוצה לקחת חלק בך. בגלל זה, כשהיה אחרי 7 באוקטובר, דיברנו על סקרים. עזוב רגע את הסקרים, אפשר להגיד די בביטחון שהיו כמה מנדטים שאוטומטית מעשו לגמרי בקואליציה, לגמרי. אנחנו מדברים על מצביעי ליכוד, /ציונות דתית, /חרדים. חשבתי שתגיד הפוך דווקא, מעניין.
לא, אני אומר... בתחושה בקרב הציבור, זזו ימינה. לא, זזו ימינה ביטחונית, רעיונית, כן, אבל מבחינת קואליציה, אופוזיציה, כן, טוב, יש שנאה גדולה. היו הרבה מאוד אנשים שאמרו, לקואליציה הזו הצבעתי, ואותם, ואני אם זה 5 מנדטים, 10, לא משנה, אותם, האופוזיציה פשוט לא צריכה לגייס, המפגינים לא צריכו לגייס אותם. זה עדיין אנשים שברובם אני בטוח שהם מסורתיים או דתיים, שמרנים. המסרים האלה שאמרתי עכשיו, מסרים של מסורת, דת או שמרנות, אף אחד לא מדבר עליהם בהפגנות האלה. אף אחד. זה נטו קואליציה רעה. אתם הצבעתם לה, משמע אתם רעים. זה המסר שאני כל הזמן שומע בהפגנות האלה. זה לא... בין אם אתם חושבים שאתם צודקים, זה לא משנה. אתם פשוט לא תשיגו את המטרה שלכם ככה. אתם פונים רק לעצמכם, ובזה זה נשאר. אתה חושב שזה הטעות העיקרית? זאת אומרת, גם א', ההפגנה בקפלן הרבה יותר קטנה ממה שחושבים. אני חושב שהיא קטנה עם הזמן, כי כך פה לא תראה. אני חושב שהחסימות כבישים זו טעות פטלית. אני פשוט שונא את זה גם עקרונית, כאילו. מה? אתם באמת חושבים שאנשים יעברו לשורות שלכם אם אתם תפגעו להם בשגרת החיים? אני לא חושב שזה עובד ככה, בטח שלא בישראל. העם שהכי לא רוצה לצאת פרייר, הכי לא רוצה שיקחו לו, יפריעו לו לחיות, לא חושב שזה ככה זה עובד. תפגינו מול בתים של אנשים, תפגינו במקומות ניטרליים, בסדר. אם יכולת, אבל... מדורות אם יכולת, אבל אלה דברים שמרגיש לי שוליים. אם יכולת באמת... לא, אני לא חושב שהם שוליים. אני לא חושב. כי הצד השני, הצד של הקואליציה, שהוא, כמו שאמרתי, אשף בשליטה בתקשורת ובעיצוב תודעה, מספיקה מדורה אחת. ושורפים את המדינה. עכשיו, אם אתה תפרק את זה עובדתית, ההפגנה הזו, המפגינים האלה, וואלה, זה המפגינים הכי חלביים בהיסטוריה בערך. הכי חלביים בהיסטוריה. חבורה של, אני סתם אומר אשכנזים, כי כולם מבינים מה אני מתכוון, אבל מה זה למלמים, כאילו? אבל עדיין, היא מותגה בתור, שרפתם את המדינה. כן. מיתוג גאוני. כל מה שאת צריך, זו מדורה אחת. למה הדלקתם את המדורה הזו, ומה היא השיגה בשבילכם? אז אני אשמח 2 דברים שתעשה בהזדמנות הזאת שניתנת לך בתור זה שאתה אומר את זה. גם אני אשמח שאם יכולת להגיד להם דבר אחד, מה היית אומר להם, ואם היית יכול להסביר אותם לצד הנגדי. להסביר את המפגינים? את זעקת השמאל. איך היית מסביר אותה באופן חיובי, אבל גם מה היית אומר לשמאל עצמו שהיה יכול לעזור לו. אז אני אתחיל במה אני הייתי אומר לשמאל. קואליציה רעה, זה לא אומר כל דבר שהקואליציה עושה הוא רע. עכשיו, אני מבין שבמשחק הפוליטי שיאמנו, צריך להתנגד לכל דבר שקורה בקואליציה. אבל, כשאתם אוטומטית ממדגים כל דבר שקורה בקואליציה כדבר רע, אתם בעצם אומרים, אין לי אידיאולוגיה, האידיאולוגיה שלי פשוט נקבעת לפי מה שהם עושים, בדיוק. ולכן, ומכאן הביטוי רק לא ביבי, יש בו אמת, וזה כל כך מפגר. אני לא רוצה רק לא ביבי, אני רוצה רק לא מי שפוגע באיכות החיים שלי. זה מה שאני רוצה. זה מה שאני לא רוצה, הכוונה. לא אכפת לי מי זה. הפרסונה עצמה חסרת משמעות מבחינתי. אבל הם באמת עשו את הכי טוב שהם יכולים כדי למתג את זה כמשהו נטו פרסונלי, באמת פרסונלי. למרות שזה נשען על דברים אמיתיים. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא זוכר מה הם הציעו. כאילו, אנחנו כבר 1.5 שנה של הפגנות, עם רפורמה אפילו לפני זה. אני לא זוכר מה הם הציעו. הבנתי מה לא. הבנתי. בסופו של דבר, אתם צריכים לבוא עם, הנה הרפורמה שאני מציע. קודם כל, זה דורש להבין שנדרשת רפורמה. אתה לא צריך להפנות לזה את הגב. נדרשת רפורמה. קודם כל לקבל את זה. אבל הם לא יכולים להגיד את זה. כי אז הם יגידו, רגע, אבל אתם אומרים מה שהקואליציה אומרת. מה זה? אתם קואליציה. אתה מבין? פוליטיקת זהויות. פוליטיקת זהויות. א', תכירו בזה שנדרשת רפורמה. תכירו בזה שהעם דורש רפורמה. תגידו, הרפורמה הזו קיצונית ברמה שתפגע באופן משמעותי במדינה בטווח הארוך, ולכן הנה מה שאנחנו מציעים, והרפורמה זה רק דוגמה, אפשר לקחת את זה לכל מקום אחר. אני לא זוכר שהם הציעו כלום. ועכשיו מה אני אומר, איך אני מסביר את השמאלנים לצד השני? כן, אני חושב שיש לך עוד דברים להגיד להם, אבל... יש לי עוד הרבה מאוד דברים להגיד להם, כאילו פשוט השורה התחתונה היא, יש רוביקון, יש ימין, שמאל, קואליציה, אופוזיציה, לא משנה. לא כולם נמצאים אידיאולוגית הכי בקצה. יש אנשים שהם די קרוב. אתם צריכים לפנות לאנשים האלה. תמצאו את הדרך הרגשית לפנות ללב של האנשים האלה.
במקום לעשות ההפך. כי אנחנו רואים גם עובדתית, ככל שעבר הזמן, שההפגנות, האנשים האלה, במקום להתקרב יותר לאמצע, הם חזרו יותר לבייס שלהם. עובדתית, זה מה שקרה. או במונחים אחרים, הקצינו. הקצינו יותר. ולכם, המפגינים, יש הרבה מאוד אשמה בזה. אני לא מטיל את כל האשמה עליכם, אבל היא שם. זה למפגינים. לצד השני, אוקיי? שימו את עצמכם בבקשה, בכובע של מי שאתה קראת להם מיעוט, אבל נקרא לזה חילוני ליברלי. עובדתית, הוא מהפרות החולבות הקיצוניות והגדולות ביותר בעולם המערבי. אוקיי? עובדתית, הוא מקבל יחסית מעט במדינה, והיום אנחנו גם יודעים שזה, כאילו, לדוגמה, התחקיר על מירי רגב, לדוגמה, אנחנו יודעים שערי שמאל, ערי אופוזיציה, מקבלות דווקא פחות. תוסיפו לזה את הרפורמה. תוסיפו לזה שאמרו, באתם לציבור הזה ואמרתם לו, הערכים שלך הולכים להידרס. כי הרוב לא שותף לערכים שלך. הרוב לא שותף, יש 51% שהם נגדך, אפילו 49, אז הערכים שלך לא שווים יותר, אנחנו נדרוס אותם כמה שבא לנו. בסדר? אנחנו נפיל לך ממשלה על פאקינג חמץ בבית חולים. בסדר? חמץ בבית חולים. Who the fuck cares? באמת, עם כל הכבוד. על זה נפלה לך הממשלה. ברור לנו שבפועל היא נפלה דברים אחרים, אבל בסדר, על הנייר. וגם בפועל לאנשים זה מאוד חשוב, אז גם חשוב. כן, כן, בסדר גמור, אבל שוב, דיברנו על איזונים. ברור, ברור. אין שום היגיון בלהפיל ממשלה דבר כזה. אבל בסדר. שוב, באו לציבור הזה, תבינו, הוספתם לו את זה, הוספתם את הרפורמה. יום כיפור אמרתם לו, אתה גר פה, מה אכפת לי? אני החלטתי שאתה לא יכול ללכת עכשיו פה. זה סתם דוגמה, אבל תוסיף את זה ותוסיף את זה ותוסיף את זה. תוסיף את מערכת החינוך החרדית, שמקבלת ים של כספים, בסדר? על כלום. הילדים שלך הולכים ללמוד, הם יממנו את הילדים האלה שאנחנו בוחרים לתת להם כסף בשביל שלא ייתנו עוד. אתה פשוט, אנחנו לוקחים ממך כסף, לוקחים ממך זכויות, בשביל לתת להם אותם, כי פוליטיקה, אנחנו רוצים לשמור על הקואליציה וזה. הכל בסופו של דבר זה לדרוך ולדרוך ולדרוך, לתקוע בפינה ולדחוף עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, עד שבסופו של דבר זה מתפוצץ. גם אם אתם לא שותפים לערכים של החילוני הליברלי הזה, אני בטוח שאתם יכולים להבין אותו. אתם יכולים להבין את הערכים שנדרסו בהדרגה, ואז רפורמה, בום. בסדר? חשוב גם להגיד שזה באמת, אנחנו אותו עם. אנחנו אותו עם, ועוד לא סיימתי, כי אז 7 באוקטובר, ואז אנחנו ראינו, ב7 באוקטובר, אנחנו כבר שכחנו, אבל בימים שאחרי 7 באוקטובר, לא הייתה מדינה. העירום של המדינה התגלה כל דרך אפשרית. החוסר המקצועיות, תוצאות, השלכות הנפוטיזם, נחשפו בצורה כל כך קיצונית ב7 באוקטובר, שאנחנו שילמנו על זה את המחיר הכבד ביותר. ואני מדבר גם על הדרג הצבאי, גם על הדרג המדיני, כלומר... כן. פייגלין, שאני לא יודע אם אתה תאהב את הציטוט, את הדמות שאני מצטט, אבל הוא אמר לי את זה בצורה נורא יפה, שהסתובבנו שנים עם תחושה שיש מין כיפה, שעומדת מעל כל האזור הזה, שקוראים לה מדינת ישראל, ובשביל העשירי הבנו שהיא מעולם לא הייתה שם. כן. ותוסיף את זה על מה שאמרתי מקודם, על המין החוזה הזה שנשבר בין הפוליטיקאים לאזרחים שלה, אז בתור האזרח הזה, שהוא החילוני הליברלי, הוא גם מבין שהוא כל הזמן הזה שירת איזו ישות דמיונית שלא קיימת בפועל, היא לא עושה בשבילו כלום בפועל, והישות הדמיונית הזו עסוקה כל היום בלהגיד לו כמה שהוא בוגד, וכמה שהוא לא בסדר. כל היום. האדם הזה שמשלם הכי הרבה בעולם המערבי. האדם הזה שלא מסוגל לקנות פטל בסופר, כי אין דבר כזה. פטל, תחלום על זה, זה רק באירופה. אין, יקר מדי. הבן אדם הזה, אני לא אגיד שהוא בן אדם הכי מסכן בעולם, אני לא אלך עד כדי כך, אבל יחסית לבן אדם שעובד כל כך הרבה, ומרוויח כל כך הרבה, הוא מקבל הכי מעט. זה נתונים. ותיקח את הבן אדם הזה, תגיד לו, מעכשיו הזכויות שלך לא חשובות, מה שאתה רוצה לא משנה, אנחנו פשוט נדרוס אותך, כי אנחנו הרוב. ואם תצטרך אותנו, אם תצטרך את העזרה הביטחונית שלנו, אם תצטרך להסתמך עלינו בעניין של חיים ומוות,
אנחנו לא נהיה שם בשבילך. כן. תוסיף את כל זה, קיבלת פיצוץ. עכשיו שוב אני רק מדגיש למאזינים, גם אם אתם לא מזדהים אידיאולוגית עם מה שאמרתי עכשיו, בבקשה רק נסו להבין את הצד השני, שמרגיש שפשוט הקרקע נשמטה לו לגמרי. אני ממש, אני הרבה זמן הרגשתי צורך אפילו להדגיש את ההדגשה האחרונה הזאת שאתה עשית, והופתעתי לגלות שזה ממש לא התחושה הרווחת. יש אפילו קצת שמחה לעד, מה שנקרא, מהצד. אין הבנה, אתה מתכוון? יש ממש זלזול ברגש הזה של הקרקע נשמטת. זה אפילו מין, הנה, הגיע לכם בשעה טובה. עכשיו, אני אנסה לשאול אותך, למה הגיע לי בעצם? מה עשיתי? מה עשיתי? אני אגיד לך באמת, בוא אני אקח את התפקיד. אתה שנים סובבת והקמת את חוקי המשחק. איך? לטובת החונטה שלך. איך? מה עשיתי? מי המהפכה שנגענו בה של אהרון ברק? מה עשיתי? אני נולדתי ב-88. מה עשיתי? לא, מה עשיתי? וזה דור שלם. זה דור שלם. אז אני אגיד לך רק מה אתם עשיתם, מה אנחנו עשינו, שאני חושב שאני חלק מזה גם כן, למרות שאני פה מוצג אחרת לתקשורת. אורנה בנאי, אני אשאיר אותה פה כדוגמה, שכשהיא הייתה פה והיא דיברה דברים מאוד קפלניסטיים וזה, גם כן היה התפוצצות בתקשורת, זה הגיע לחדשות ל-12 וזה, אבל זה הסרטון עם הכי הרבה הייט שאי פעם היה לי, גם באינסטגרם וגם ביוטיוב, וההסתכלות של ביביסטים, הפוליטיקת זהויות, מהצד השמאלי, הקפלניסטי, מאוד מאוד פוגעת ברגשותיהם של הציבור הגדול מימין. ואני ממש מבין את זה. אני מבין, אבל אני אחזור על השאלה. מה עשיתי? עזוב אורנה בנאי. אני מניח שאתה זה לא אורנה בנאי. מה עשינו? מה עשינו? אז על מי אנחנו מדברים? לא, אני מנסה פשוט להגיד. נולדתי, גדלתי, שילמתי המון, כלומר, הוריי שילמו עליי המון מהרגע הראשון שלי. זה לא שאני נולדתי עם כפית זהב בפה, זה לא שקיבלתי פריבילגיות. נולדתי, שילמתי על התואר שלי, עשיתי 4.5 שנים צבא, עבדתי, שילמתי הכי הרבה מיסים בעולם המערבי, כל חיי. מה עשיתי? מה עשיתי לכם? מה? למה צריך להתנקם בי? אני שונא את מפאי יותר מכם. למה הפכתם להיות מפאי החדשה רק בשביל להתנקם בי? מה עשיתי? ואז אני שואל את זה עליי, כדי פשוט להבין. הנה, למה בן אדם מתפוצץ? בן אדם לא עשה כלום. לא עשה כלום. הוא לא פגע בכם בשום צורה, לא ניסה לפגוע בכם בשום צורה, אבל אתם מתנקמים בו כאילו הוא עשה לכם הכל, כי הוא אשם. אתם לא רואים למה זה עלול לגרום לפיצוץ? וגם אני מודה שהפתעת אותי בנקיטת העמדה לאורך כל הפודקאסט, שאתה מזדהה פשוט עם צד שכן עושה משהו. אתה אומר, אני באופן אישי לא, ואני מסכים. חשבתי ככה, אבל אז אתה מזדהה עם צד שמשחק פוליטיקת זהויות באופן שעושה נזק. מה הכוונה? מה שניסיתי להגיד עם אורנה בנאי זה השימוש ספציפית אפילו במונח ביביסטים. אז אני רק אסביר. בוא נבהיר. כשאני אומר ביביסטים, אני לא מתכוון לעלבון, אני מתכוון, יש לי דוגמה פשוט ממש טריה מהזמן האחרון, לפני שבועיים, 3 בערך, אולי קצת יותר, יערה זרד, המגישה של ערוץ 14, למדה איתי בתיכון, יערה, בכפר סבא. היא אמרה משפט מאוד פשוט, כאילו, אם יאיר לפיד היה מביא את ההסכם הזה, הייתי מתנגדת לו. אבל בגלל שביבי הביא אותו, אני בעד. פישטתי את זה, יש היגיון, אני מבין את הרציונל מאחורי מה שהיא אמרה, אני פשוט מנסה להסביר. זה ביביזם. כשאני אומר ביביזם, זה אומר, ביבי, הערכים שנקבעים על ידי ביבי, הפעולות שנקבעות על ידי ביבי, הן תופסות יותר משקל מהערכים הפנימיים שאני בא איתם. ביבי, מה שהוא קובע, עם זה אני הולך. זה ביביזם, זה לא אלבון, זו הגדרה מבחינתי. אוקיי, אפשר פה, בוא, בשביל שנבהיר את זה, אני צריך להציג פה את הציבור הזה, ואני חושב שיש פה עניין שהוא גם, ואני מקווה שיסכימו עם האופן שבו אני מתאר את זה, של אצבע בעין מכוונת, הדמות הזאת לא סתם מעוררת מחלוקת והיא מפלגת. בסדר גמור, אני אגיד, כאילו, תתבגרו ותתגברו, בסדר, אני נשמע קצת זה. אתם שמתם שלט שמאלנים בוגדים על המעון הרשמי של ראש הממשלה, בסדר? הרבה לפני שאני עוד חשבתי על המילה ביביסטים. בסדר? אצבעות בעין, עם כל הכבוד, שנייה, כי נמאס לי להתנצל כל הזמן, אני תכלס בצד שצריך להתנצל. אצבעות בעין באו לכיוון שלנו, לכיוון שלי, הרבה לפני. ראש הממשלה שלי קרא לי בוגד על המעון הרשמי שלו, הרבה לפני שאני בכלל חשבתי, בפעם הראשונה בחיים שלי, על המונח ביביסטים, אז בואו לא נשחק אותה אבי נעלבי.
בסדר? אני מנסה, לא, באמת אני אומר, אני פשוט מנסה להסביר את ההיגיון של מה עומד מאחורי זה, כי, סתם דוגמה, ביבי, 2003, שר אוצר, הוא הלוואי עליי, שר אוצר מבריק, עשה פעולות XYZ. היום, מ-2015, 14, אחרי לפיד, 2015, מאז הוא עושה בדיוק ההפך, מינוס X, מינוס Y, מינוס Z. מחאתם לו כפיים אז, אתם מוחאים לו כפיים היום. מה אתם מנסים בעצם, איזה עיקרון אתם מנסים להעביר לי? הוא משחק משחק שאתה מפסיד בו, זה הכל. אין בעיה, אבל אם השאיפה שלכם היא לנצח במשחק, כל הכבוד. בטח. קבל. אם השאיפה שלכם היא איכות חיים גבוהה יותר, הפסדתם. זה לא השאיפה. ופה אני ניסיתי גם מה שניסיתי להסביר עם שמחה רוטמן והחוזקה האידיאולוגית מאחורי הרעיונות שלו, שברגע שהקרקע פה והרעיונות של מדינה יהודית לדת היהודית, הם כל כך, אתה יודע, מקבלים את העוצמה שלהם, אז אתה בעצם, אתה לא משחק את המשחק שהם משחקים, ואתה מפסיד. אין לי בעיה להפסיד, כל עוד איכות החיים שלי גדלה. בסדר? אין לי בעיה. לא אכפת לי אם ביבי, בסדר גמור, אם ביבי יהיה ראש ממשלה, ובן גביר יהיה שר ביטחון לאומי, וכולי וכולי וכולי, ושים מבחינתי עציץ בתור השר לעציצים. לא אכפת לי. כל עוד איכות החיים שלי, של סביבתי ומשפחתי, ושל באופן כללי הציבור בישראל, כל עוד איכות החיים שלו גדלה כתוצאה מהפעולות של האנשים הנוראים האלה, אז הם לא יהיו נראים. לא אכפת לי. לא אכפת לי מהם. לא אכפת לי. מה שמפריע לי בביבי, זה שהוא פוגע באיכות החיים שלי כדי לשמר את הניצחון שלו. מה שמפריע לי בבן גביר, זה שהוא גורם למשטרה, בסדר? כן. הוא מוביל איזשהו תהליך, שגורם לזה שגיבור ישראלי נרצח בפיגוע, תמחקו את זה, נורא בשוגג בפיגוע, והמשטרה עשתה את כל מה שהיא יכולה, כדי לטייח את המוות שלו. לזה בן גביר גרם. זה היה יובל קסטלמן, זכרון לברכה, זה יכול להיות אני וכל אחד מכם. הסיבה שאני לא אוהב את בן גביר, זה לא כי הוא בן גביר. לא מזיז לי מאיפה הוא בא, ובאמת, לא משנה לי. מה שמשנה לי זה כמה הוא פוגע לי בזכויות ובחירויות. זה מה שמעניין לי. לא אכפת לי... אתה נוגע בנקודה, אבל באופן שאני חושב שאתה לא מבין. פשוט הולכים, אנחנו לוקחים את זה למובנים של ניצחון או הפסד. אבל אתה מחזק את הטיעון שלהם. אתה אומר, הם בעצם יבואו ויגידו לך, אכפת לך רק מהאיכות חיים שלך. זה נורא ליברלי, נורא לך לאירופה, מה אתה עושה פה? פה יש לנו ערכים. לא, אז התחלתי להגיד שהערכים, שאלו אותם מה הערכים שלהם, יגידו לך, הזהות היהודית וכולי, הגרעין, אין בעיה. הגרעין שלי זו המשפחה שלי. המשפחה שלי פה. היהדות שלי, הדת שלי, היא נמצאת פה. היא מחולקת בין כפר סבא לתל אביב. זו הדת שלי. זה מה שחשוב לי. אם הדת הזו, עכשיו אני כל פעם משתמש, אתה מבין מה אני מתכוון, אני מדבר על המשפחה. אם הגרעין הזה יקבל מבחינתי את מה שהוא צריך, מה אכפת לי? מי הוביל לזה? מה אכפת לי אם זה ביבי או גנץ, עם בן גביר שם או עומר בר לב? אבל אם אני עכשיו ביביסט, אני שומע, הנה, בן אדם ללא ערכים. הערכים שלי זה לעשות כל מה שאני יכול כדי שלסביבה שלי יהיה טוב, כדי שלאנשים ירצו לחיות פה. אתה יודע מה הערך העליון הכי עליון מבחינתי? יש לי ילדים בני 4 ו2. הערך העליון שלי זה כשהם יגיעו לגיל 18, הם ירצו ויוכלו לחיות פה כמדינה מערבית. זה הערך העליון שלי. תקראו לי אינטרסנט, בסדר, סבבה. מה אכפת לי איך אתם קוראים לי? לא אכפת לי. אבל אז ישימו לך אצבע בעין, אתה רק לא משחק את המשחק איתם, אם הרצון שלי לשפר את איכות החיים שלי, ושל ילדיי, ושל הוריי וחבריי וסביבתי, תגרום למישהו, לגרום לשמחה רוטמן, לתקוע לי אצבע בעין, אז מה בעצם הערך שהוא מקדם? כאילו, למה הוא מתנגד בעצם? אתה מפספס את הנקודה רק שאני מצביע לך. אתה לוקח אותי לניצחון הפוליטי. לא, אני לוקח אותך לפער המעמדי, לתחושת הקיפוח. הוא אמר לי פה משפט שהיה נשמע לי בשיחה איתו, מקומם, שהוא אמר, הימין בישראל הוא מיעוט נרדף. זה משפט בלתי... זה משפט, אני נזהר פה במילותיי, באמת, אבל זה הלך רוח פלסטיני. אני מסכים. פלסטיני לגמרי. לגמרי, אבל אפשר גם לטעון יהודי, שתמיד הוא מרגיש במיעוט נרדף, אבל אני חושב שחשוב להקשיב לדבר הזה. המלחמת אזרחים שאנחנו עומדים בפניה אולי בסכנה, היא תקום ותיפול על התחושה הזאת, ושהקפלניסטים והשמאל מפספס ורק עושה נזק בהקשר הזה. להקשיב, אז אני אגיד דבר כזה.
הקפלניסטים עושים נזק לעצמם. בעיקר. הביביסטים והאצבע בעין הזו עושה נזק לכולם. לכולם. מי שחושב שהוא מרוויח מהאצבע בעין הזו, טועה. הם עצמם מרוויחים. הם מרוויחים עכשיו. אבל הם בנו את הקר הפורה. עזוב, מה אכפת לי עכשיו? אמרתי לך, אני חושב על הילדים שלי בגיל 18. אני אספוג קצת, הכל טוב. אבל מה אתם חושבים שיהיה פה עוד 20 שנה? לאן אתם חושבים שאתם מובילים אותנו עם האצבע בעין הזו? הם לא רוצים אורח חיים גבוה. אין, זה לא עניין של אורח חיים גבוה. בסופו של דבר יש כסף בעולם. השמאלנים הממורמרים האלה, אני לא רוצה להתנסה, זה לא התנסות, יש עובדות בשטח, הם תורמים המון. והחרדים בפועל לוקחים יותר ממה שהם נותנים. כן, אתם פשוט אומרים לפרה החולבת שלכם, לכי קיבינימט. כן, אבל אתה מפספס כמה לא אכפת להם שתלך. אוקיי, אם לא אכפת להם שאני אלך, והם באמת, אם שמחה רוטמן באמת אומר לי, כן, לא אכפת לי להיות מדינת עולם שלישית, פשוט בלעדיכם. כן. שיבוסם לך. הוא אומר לא רק בלעדיכם. אבל איזה, אז אני אומר, מוזמנים להיות חלק אם אתה אומר לי, אם שמחה רוטמן, או אני מדבר כאילו לשמחה רוטמן, שמחה, אם אתה אומר לי שלא אכפת לך שמדינת ישראל תהיה מדינת עולם שלישי, פשוט בלעדינו, אז כמה חשובה לך מדינת ישראל? כמה חשובה לך מדינת ישראל? כמה חשוב לך העם היהודי? כמה חשוב לך העם היהודי או מדינת ישראל? מה? אתה לא חשוב לך, אתה בא לך להיות השליט. זה מה שחשוב לך. לפי מה השליט במובן של... לא, אני מבין. בא לך להיות המעמד העליון. אני רוצה שתבין את הפואנטה, שבשביל שתתקוף את זה. כי אתה ניסחת את זה באופן שנראה לי הכי מבהיר את הנקודה. אתה אמרת, אנחנו רוצים להיות, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל אמרת את זה לפני כמה דקות, מהמדינות החזקות במערב. ואתה נמצא במזרח התיכון, אתה לא במערב. הימין הדתי, שמצביע בין היתר לשמחה רוטמן, אבל גם לכל שאר, ואתה יודע, גם הביביסט, מבין את זה. הוא רוצה להיות מדינת מזרח תיכון יהודית, שאולי תקים את בית המקדש השלישי. סבבה, בוא ננתח את המדינות שהלכו בכיוון הזה. אני איתך. לא, אני אומר לשמחה, רוצה, איראן הייתה אחלה. אפגניסטן, בסדר גמור. רוסיה, אוקיי. כמה דוגמאות אתה רוצה שניתן לך? עיראק? אתה רוצה שניתן לך את האימפריה האשורית? אף אחת מהם לא הייתה יהודית. לא, בסדר גמור. אבל הן כולן באיזשהו שלב בהיסטוריה שלהן, החליטו שדת חשובה יותר מזכויות. אבל העולם המודרני הולך לפי הזכויות. המדינה מתחזקת ככל שהאזרחים שלה מקבלים יותר זכויות. זו עובדה, אני מצטער. ככה זה עובד. חד משמעית. בסדר? אז אם אתה אומר לי, שמחה, שלא אכפת לך מכמה מדינת ישראל תהיה חלשה, לא אכפת לך שמדינת ישראל תהפוך להיות איראן של ימינו, או תימן של ימינו, רק בשביל שתוכל להגיד, תראו, יש לי מדינה יהודית, מדינת הלכה יהודית, אז לטענתי, לא חשוב לך, לא ממדינת ישראל, ולא מהעם היהודי, כמו שאתה טוען שחשוב לך. חשוב לך בעיקר מעצמך, ומהרגשה הטובה שלך. אוקיי, אבל פה אתה עושה מתקפה פרסונלית. לא, אני דיברתי... בשביל לחזקת הטיעון שלך? לא, עזוב. קח את זה. תמחק את שמחה, אמרתי, הבן אדם, אם אתה שמח מהאצבע בעין הזה. לא, שוב, אני מבין, אבל אז אתה גם מדבר לגופו של אדם, גם אם זה כן, בוא, כאילו... בשביל לחזק את הטיעון, מה אתה יכול להגיב במידה וכן, זו הסיטואציה, זה מה שהם רוצים, אתה פה חולק איתם. אנחנו סובלים, ובמידה מסוימת, גם ה7 באוקטובר בא אלינו בגלל זה, בגלל הנתק הכל כך קיצוני, וההתעקשות המוחלטת לא להקשיב לצד השני. הקפלניסטים עושים את זה, הצד השני עושה את זה, אני כבר נזהר לו להגיד את המילה שכאילו... וולדמורט. ההוא שבדיוק... אנחנו כולנו משלמים על זה מחיר באמת כבד בטירוף. כולנו, בסדר? ההתעקשות, ואני יכול לקחת את זה באמת, 30 שנים אחורה, אפילו יותר. אחת הסיבות לזה שאנחנו, האנשים שמשלמים הכי הרבה בעולם המערבי, נטו כסף, עכשיו אני מדבר, זה בגלל שאנחנו שמנו את הריבים ימין-שמאל המלאכותיים שלנו, הרבה לפני הרצון שלנו לשמור על הזכויות שלנו, אל מול הזכויות של המנהיגים שלנו. אבל זה נושא אחר, בסדר? כן. אני אומר לכם, בטווח הארוך, בסדר? אם אתם שמחים על האצבע בעין שדפקתם לי עכשיו, ואם אתם שמחים על זה שאתם באמת משוכנעים בזה שיש לכם זכות יותר חזקה על הארץ ממני, כי הקרקע חשובה לכם יותר, אם על זה אתם הולכים לשחק, אני מבטיח לכם שאתם תגלו מהר מאוד שאתם והילדים שלכם, ואני והילדים שלי, כולנו נשלם על זה. כולנו נהפוך להיות תימן.
כולנו נהיה עניים עד לרמה שכולנו בסופו של דבר, הרי, אתה יודע, החרדים תמיד אומרים, הם לא מעניין אותם כסף, זה רק האורח חיים החרדי. אוקיי, בואו נשטח קצת עובדות. 2003, דיברנו ביבי, הוריד קצבאות חרדים, שיעור תעסוקת חרדים עלה. לפיד, 2013, הוריד קצבאות חרדים, שיעור תעסוקת חרדים עלה. רוצים לאורך כל הדרך, אין בעיה. 2024 עלה באופן מטאורי תקציב הישיבות, תעסוקת החרדים ירדה. גם החרדים, גם הדתיים, כל בן אדם שמשחק אותה שלא אכפת לו מהחומר ומהכסף ולא זה, כולם חרטטים, כולם פועלים בסופו של דבר על ידי תמריצים שישפרו להם את איכות החיים, גם איכות החיים החומרית, בסדר? גם אף אחד, לא הדתי ביותר ולא, באמת, אולי נוריד קיצוניים באמת מוגזמים, אבל הרוב המוחלט של האנשים פה, בין אם הם חילונים, מסורתיים או דתיים, רוצים איכות חיים טובה להם ולילדים שלהם. סורי, זה תלוי גם בכסף, בסדר? אם אתם תמשיכו לתקוע לנו אצבע בעין, אני אומר לנו, אם אתם תמשיכו לסמוך על האצבע בעין הזו, בגלל שאתם עכשיו המעמד השליט, אתם תגלו מהר מאוד שכולנו הולכים לשלם על זה, גם אתם וגם הילדים שלכם. בטווח הארוך, אף אחד לא רוצה את זה. הפתרון שאני מציע הוא שפשוט, בואו, chill the fuck up, באמת, כאילו, בואו נירגע קצת, נקשיב קצת יותר אחד לשני, קפלניסטים, תקשיבו, תבינו, דיברתי על הרפורמה כל הזמן, אבל תבינו, יש צורך ברפורמה, תודו בזה. צד שני, תבינו איך מרגיש החילוני הליברלי, שאתם אומרים לו במפורש, אנחנו הולכים לדרוס לך את הזכויות. אתם אומרים לו את זה במפורש, ואז אתם מתפלאים כמה הוא כועס, אתם מתפלאים לאיזה מקומות הבאתם אותו. בבקשה, בואו נקשיב קצת יותר. כי בסופו של דבר, בשביל שהילדים שלי ירצו ויוכלו לחיות פה בגיל 18, בשביל שהילדים שלך ושלכם ירצו ויוכלו לחיות פה כמדינה מערבית בגיל 18, כולנו צריכים לשנות משהו באופן שבו אנחנו מתייחסים אחד לשני. כן. וכולנו צריכים לשנות משהו באופן שבו, בחופש הפעולה שאנחנו נותנים למנהיגים שלנו. כולנו, מימין ומשמאל, נתנו להם חופש פעולה, נתנו להם עודף כוח, הם בחיים לא יוותרו עליו. בחיים, בהגדרה. אין סיבה שפוליטיקאי יוותר על זרזיף מהכוח שלו. כולנו צריכים להבין שנתנו להם קצת יותר. כי הם, האינטרס שלהם תמיד היה ותמיד יהיה לפלג כמה שיותר בינינו. תמיד. שזה מחזיר אותנו גם למניפולציות ועיצוב תודעה וכל הדברים האלה, של הגאונות בעצם בישראל אצל פוליטיקאים, היא איך הם עושים את זה הכי טוב, כמה שיותר הפרד ומשול, בעצם ההתפלגות למפלגות כל כך מרובה. ואפשר להמשיך את הקו הזה, אבל בא לי להגיד בנימה אישית, שאני די השלמתי עם ההידרדרות שאתה מנופף בדגל שלה, תיזהרו מפניה. אתה יודע, אני באמת, אני קיבלתי שאנחנו פה יותר ויותר מתקרבים, והרצון האמיתי של הציבור החזק ביותר פה, לא כלכלית, דמוגרפית, הוא לקיים פה מה שאתה תקרא לו תימן, הם קוראים לו משהו אחר ואני מקבל את זה. אתה יודע, אני לא רוצה להיות פה בניסוי הזה, אבל אם אתם רוצים לעשות את זה, בשמחה. מה זה אומר, אתה לא רוצה להיות פה בניסוי הזה? מה זה אומר? זה אומר את מה שזה נשמע. אתה אמרת, אני מעלה לי כפתור קסמים שכל המשפחה שלי ומי שאני אוהב נמצא בפורטוגל, אז אני לא מגדיר את המקום, אבל אני לחלוטין הפכתי את הסוויץ' במוח לאדם גלובלי. אני לא פה נוטע את איך אומרים, איך קוראים לזה? בזנת שלי. אני לא נוטע פה את הבית שלי ואת כל הזהות שלי בקרקע, כמו ששאר האנשים עושים פה. אני לא מבין למה השמאל, אורנה בנאי בשיחה, השיחה שלי הייתה ממש ממש חזקה לי, כי היא הייתה פה ואני אמרתי לה, כאילו, למה את לא רגע טסה לאיזה מקום אחר? רגע, יש עכשיו איזה 500,000 איש, שמאז השביעי לעשירי פשוט לא נמצאים פה. חלקם זה ממש עברו בטאבו, חלקם פשוט חופשה ארוכה, זה מוגדר, זה לפי מספרים של משרד ההגירה. ואני לגמרי מבין אותם. אתה אומר, הילדים שלי בגיל 18, אני רוצה שיהיה להם פה אורח חיים חזק. אני לא מבין למה פה, אני צריך שלילדים שלי, במדינת היהודים, שאנשים רוצים לעשות פה בית מקדש, אני צריך שבמדינת היהודים יהיה להם את הזכויות שאתה מפנטז עליהם בגרמניה, או בכל, אתה יודע, אפילו ארצות הברית, לא חסר מקומות לקיים בהם אורח חיים. אבל לא צריך להיות, אני לא משלה את עצמי, בזה שבמקומות האחרים, יהיה לאו, כאילו, ג'וי ג'וי, הפי ג'וי ג'וי. אני לא משלה את עצמי, כי עוד תהליך שעברתי מאז ה7 באוקטובר, זה ההבנה של,
בדיוק עד כמה, בדיוק איך תופסים אותנו בעולם המערבי, גם זה ששותף לערכים הליברליים שלי. הבנתי את זה. צף הדבר הזה זה צף לגמרי. זאת אומרת, אני זוכר, לא יודע אם אנשים יודעים, אבל חצי שנה ראשונה אני עשיתי נטו הסברה באנגלית, ופעם אחת דיברתי עם בערך 200 סטודנטים ומרצים מארצות הברית, מאוניברסיטות בווסט קוסט בארצות הברית. אין יותר ליברלי מזה. אין יותר אנשים ששותפים לערכים שלנו, והם אמרו לי כמה הם סובלים וזה, ואני בתמימותי שאלתי אותם, תגידו, אז למה אתם לא עושים כזה בקמפוס דוכני הסברה הישראלים? וזה, הם אומרים לי, דני, אנחנו מפחדים לצאת מהחדר. מפחדים לצאת מהחדר. אז בוא, שנייה, לא נשלט עצמנו בזה שהכל מושלם בצד השני. אבל... אני רק אגיד, אני מעדיף שהילדים שלי, החלום שלי, הוא שהילדים שלי ירצו, יבחרו, הם יהיו גדולים. הם יבחרו לחיות פה. למה? כי יהיה להם פה את החירויות שאני מדמיין, ואת הזכויות שיהיה להם, ואת איכות החיים שתהיה להם. זו הפנטזיה שלי. זו הפנטזיה. אני מעדיף שהם יחיו פה, מאשר בארצות הברית, או בכל מקום אחר. אני מעדיף. בסדר? אני מעדיף, בשיא הכנות. אני אמרתי לך. אני באמת לא מבין למה. אני לא מתחבר אני לא כל כך מתחבר להלכה היהודית. אני מאוד מתחבר ללאום היהודי. אני מאוד אשמח שהילדים שלי יחיו כחלק מהלאום היהודי עם שאר האנשים מהלאום היהודי. אני מאוד אשמח. רוב האנשים אבל אני אומר, אני בפנטזיה שלי, שהיום היא מתרחקת ומתרחקת, הלאום היהודי מתרחק מההלכה היהודית, וזה הבאסה שלי. אני מבין, פשוט, אני גם התפכחתי לעובדה אולי, שעם חופשי בארצו, הרבה מזה זה לא באמת עם חופשי מרדיפות, אלא עם חופשי ללהיות יהודי. זאת אומרת, לקיים את יהדותו. זה היה האג'נדה המקורית אפילו אולי. כן. ואני, אתה יודע, אין לי משהו לקיים שאני צריך בשבילו להיות... זה אמרת במילה. אתה יודע מה יש לי לקיים? אתה יודע מה? בא לי, סתם. אני הכי זר לי להלכה היהודית. אני, את השם יתברך, תמיד אוהב אותי. אני מת על השיר הזה. אני שומע אותו כל הזמן. כל הזמן אני שומע אותו ברחוב. בסדר? ברחובות לוס אנג'לס, אני אוכל לעשות את זה בכזו חופשיות? אני כבר לא בטוח. למה לא? אני ממש חסר לי לא, אני רק בא להגיד שהיהדות הזו של כל אחד, היא באה לידי ביטוי בדרכים שיכולות להפתיע אנשים, בסדר? כן. העובדה שאני אגנוסטיקן לא מנתקת אותי מהשורשים היהודיים שלי, ואני ממש מקווה שאנשים יבינו את זה, בסדר? יש לי חיבור לעם היהודי, יש לי חיבור למסורת היהודית, היא פשוט שונה מהחיבור שמרגיש אדם שמגדיר את עצמו דתי יהודי חובש כיפה, בסדר? אז אני פשוט מנסה להצדיק את זה למה אני מעדיף שהילדים שלי יחיו פה, אני מעדיף לחיות פה, כיף לי פה. אתה מבין, אתה מתאר את הסכנה שמרגישים בברקלי בארצות הברית, במסדרונות לצאת מהחדר, עם כל האהבה יקללו אותם, במקרה הכי גרוע, ידחפו אותם, יכניסו אותם לארון, לא יודע. תראה, אדם נרצח בהוליווד, בהפגנה בהוליווד, יהודי נרצח. אתה מדבר עם המגפון. עם המגפון. כן, קטטה. לא, אדם מבוגר. כן, אבל בסדר. כאילו, ברור שזה מקרה... לא, בדיוק, אתה מדבר פה, יש לך חיזבאללה על הגדר. אתה מבין? הסכנה היא לא זהה בכלל. אז החלום שלי, אני מגדיר את זה בתור פנטזיה, זה שיהיו לי פה מנהיגים שלא יחכו שחיזבאללה יקימו אוהל על הגדר. שהם פשוט יפעלו קצת לפני זה, כדי למנוע. אנחנו חיים פה במדינה עם פוליטיקה, אנחנו לא נכנסנו לזה, וטוב שכך, אבל המנהיגים שלנו היום, בראשם ביבי, אלוף העולם בלחבות בצורה מפוארת את השריפות שהוא הצית, הגדיל עוד קצת, לא נתן לאף אחד להתקרב, לא נתן, בוא ניתן לה לגדול קצת, ותראו איך אני מחבא אותה. אני נתתי את ביבי כדוגמה, אבל... יש לך סרטון פורסם של אני רוצה לפוצץ את המיתוס של מר ביטחון. כן, בוודאי, כאילו, אנחנו בסופו של דבר, ביבי מאוד אוהב לשים את עצמנו בפני שתי אפשרויות גרועות, ואז לבחור באופציה קצת פחות גרועה, ולמתג את זה, אגב, עיצוב תודה, תראו, אני בחרתי את האופציה הטובה יותר, אני הבאתי אותנו לאופציה הטובה יותר מבין השניים. הוא לא מדבר על זה שהוא הביא אותנו לשתי האופציות הגרועות האלה מלכתחילה. הוא הצית את השריפה, זה יישמע כאילו אני רק לא ביבי. ברור שהוא לא היחיד, אבל
אני חושב שיש איזושהי משמעות למישהו שראש ממשלה כבר 15 שנה, בסדר? יש משמעות. בין אם לא ידעתי, כן ידעתי, מערכת הביטחון, מדרו, לא מדרו, עזוב. ראש ממשלה, 15 שנים, יש אחריות. כן, הוא פשוט גם רוצה להיזכר בדפי ההיסטוריה, כמר ביטחון. הוא יסדר את המציאות ככה. ואני אעשה את כל מה שאני יכול בחלקת האדמה הקטנה שלי, בשביל להזכיר לאנשים את העובדות. סתם, בלי קשר, פשוט, אני אומר, אתה אומר חיזבאללה על הגדר. רק שיהיה ברור, כשאמרתי חיזבאללה, התכוונתי שם קוד לאסלאם קיצוני שרוצה שתלך. ברור. זה יכול להיות מחר פשוט לקחנו את זה כעובדה. וזו באמת עובדה שיש אסלאם קיצוני, אף אחד לא יכול להתכחש לזה. זו באמת עובדה שהאסלאם הקיצוני הזה שונא אותנו שנאת מוות. אבל זו עוד עובדה שהיו עמים קיצוניים בהיסטוריה שהשתנו תודות לשינויים במערכת החינוך שלהם. היו עמים כאלה, זו עובדה. בסדר? אפילו מוסלמים. אפילו מוסלמים. יש לנו את האופציה, בסדר? לפעול באופן מדיני כדי לשנות את מערכת החינוך בעזה. להעיף משם את אונר"א, שאונר"א ברור לכולנו היום שזה חמאס, ולשתול שם מערכת חינוך שתפסיק עם הג'יהאד, שתזרוק כבר לפח את השאיפה הזו לחזור לגבולות 48, שתעיף את חוק השבות הפלסטיני לעזאזל, עם כל הכבוד, באמת. יש לנו את האופציה לעשות את זה. למנהיגים שלנו יש את האופציה לעשות את זה. הם פשוט בוחרים לא לעשות אותה, פעם אחר פעם. אליהו יוסיאן, לא, אז אני פשוט רוצה להסביר יש לי התנגדות. לא, אני רק אומר שהצבנו את זה כנתון שיש אסלאם קיצוני, ולכן לעולם לא נהיה בטוחים פה. יש אסלאם קיצוני. יש קיצוני יותר, יש קיצוני פחות. אנחנו, ביבי, האלוף ההמתנה, האלוף האולימפי בהמתנה לטווח הרחוק, פשוט בוחר פעם אחר פעם לא לעשות כלום, לתת לאסלאם הקיצוני לצמוח, פיצוץ, ותראו איך אני נלחם טוב באסלאם הקיצוני. לקחנו את זה כנתון, כמובן מאליו, שתמיד היה, תמיד יהיה, תמיד ירצו לצורך אותנו וזה. אנחנו יכולים לפעול, בין אם זה יצליח או לא, אני לא יודע, כי אני לא רואה את העתיד ואני לא מתיימר. בסדר? ואני בטח שלא פרשן ביטחוני כמו יוסיאן, שאתה תכף תדבר מה שהוא אמר. אבל אני לא מוכן לקבל את זה, שזה פשוט עובדה מוגדרת לנצח נצחים. לא מוכן. יש דברים שאנחנו יכולים לפעול כדי להקטין את התופעה הזו. אני רק שם סימן שאלה על הנחיצות בפעולה מהצד שלנו מלכתחילה. זה כמו, אתה אמרת את זה על ביבי, אני חושב שזה נכון בכללי, יש את המשפט החכם של אדם אינטליגנט לא נכנס לבעיות שאדם חכם יודע לצאת מהם. אז אני חושב שבעצם קיומנו פה, יש משהו מתסיס עבור האסלאם הקיצוני בהגדרה. ומה שיוסיאן אמר, זה שבכל הדוגמאות האלה, אני אמרתי לו, הוא אמר, אין מה לעשות עם עזה, בוא נפציץ את כולם, אתה יודע, האמירות שלו. ואני אמרתי לו, מה עם סעודיה, מה עם איחוד האמירויות, כל אלה. היה שם אסלאם קיצוני, שינו את מערכת החינוך, שינו את השלטון, וזה השתנה. אז הוא אמר, מי שינה את זה? הקולוניאליסט בא ושינה את זה, או שקם משהו מתוך עצמם, קם צורך, הם קלטו שיש להם פה כסף, יש לנו פה נפט, בוא נהיה קצת יותר חכמים עם בזבוז שלו. כן, אבל זה בא מתוך עצמם. נכון, אבל לצערי הרב, בעזה אין נפט. ולצערי הרב, בדיוק. העם הפלסטיני הוכיח את עצמו כפעם אחר פעם, כעם שלא מוכן לפתח את עצמו. הוא לא מוכן לבחור בדרך הזו באופן עצמאי. אז אני אגיד ליוסיאן, אתה צודק, אבל אתה לא חכם, כלומר זה לא יקרה, תמשיך לחכות, זה לא יקרה. זה לא יקרה. מה שהוא אומר זה בוא לכבוש ולגרש. לכבוש ונפוצץ. בסדר, תפוצץ 2 מיליון, סבבה. מישהו ישרוד, המישהו זה ישנא אותך פי 1000, הוא יוליד ילדים, גדלת דור חדש ששונא אותנו. כלומר, בעזה נולדים בכל שנה, ואת הנתון הזה אף אחד לא אומר. כל פעם סופרים כמה מחבלים הרגנו. בעזה נולדים בכל שנה 60,000 תינוקות. כרגע זה 60,000 מחבלים לעוד 14 שנה, כי זו מערכת החינוך שהם גדלים אליה. אתה לא תנצח את זה מספרית, כלומר, אתה תהרוג 1,000, יש עוד 59, בסדר? הדרך היחידה לעשות את זה, היא לשנות את זה מבפנים. הלוואי, שזה היה קורה כמו סעודיה ואיחוד האמירויות, הלוואי שהם היו משנים את זה מבפנים, אבל הם לא. הם בוחרים בחמאס, הם בוחרים בטרור, הם בוחרים בכל מה שהורס, ואנחנו חייבים, הקולוניאליזם, מה לעשות? לבוא ולהכתיב את ה... אני פשוט אומר, זה אינטרס שלי, זה האינטרס הכי גדול שלי, לא של טראמפ, שלי. אני זה שמת בגלל הדברים האלה. אני וחבריי. בסדר? חיים בפחד כל הזמן, והילד שלי כל הזמן. אבא, אבל איך אני הולך לפה אם תהיה הזקה? איזה חיים זה? זה האינטרס שלי לפתור את זה. אם הדרך שלי לעשות את זה, היא להיכנס פנימה כקולוניאליסט מגעיל לבן ולהשתלט ולעשות להם חינוך מחדש, זה מה שאני אעשה. השאלה אם זה אפשרי בפועל.
אפשרי לנסות. כי מה שאנחנו עושים, אנחנו לא, עד עכשיו מה שביבי עושה, הקו שהוא מוביל, זה לא קו נגדי לזה. הוא פשוט לא מוביל כלום. הוא אומר, כבשנו, אוקיי, בוא נחכה. בוא נחכה שיקרה משהו שנצטרך לטפל בו. כן. במקום פשוט לעשות משהו. לפעול בכיוון הזה. לא יודע להגיד אם זה יצליח או לא. אבל עד עכשיו אנחנו פשוט לא מנסים. פשוט לא מנסים. ואנחנו כל פעם מקבלים את הריקושטים של זה. העניין הזה באמת עם מר ביטחון, הגאונות שלו לדעתי לגמרי, בהקשר של לייצר את המציאות שאותה הוא פותר. הגאונות שלו הזאת, אני חושב שהיא משרתת, כן, את הציבור בוחרים מצד אחד, ובאמת משרתת אותו מאוד, ואת הקואליציה שלו וזה, אבל נגענו בחולשה של האופוזיציה וזה. האם אתה רואה שיש מישהו שבכלל משחק ברמה של הגאונות? באופוזיציה? כן. ברור שלא. אין או באופק, אתה יודע, שמתיימר לבוא לו. אין אף אחד, לא, שנייה, אני לא צריך לספר לאף אחד מהצופים כמה אני שונא את ביבי היום. אבל זה לא אומר שהוא לא גאון ברמה קיצונית. הבן אדם מבריק. לצערי הרב, הגאונות שלו משרתת בעיקר אותו, ולא אותי. גם לא את הציבור שלו. אמרת הציבור. לא, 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 לא. הגאונות שלו משרתת 95% את ביבי, ואת המקורבים והכברת המאוד מאוד מצומצמת שלו, והשאריות הולכות לזה. כי בשיא הכנות, פה אני אשאל שנייה מצביע ביבי. באמת. אתם יכולים לתאר לי איך ובכמה ובמה החיים שלכם השתפרו ב-15 שנה האחרונות? אבל שוב, אתה מכניס רק את המדד הזה של איכות חיים, זה לא הדבר שהכי חשוב להם. אוקיי, הביטחון שלהם השתפר? לא, אפילו, תחשוב על המעמד החברתי. המעמד החברתי, אוקיי, נו, בסדר גמור. חד משמעית, סוף סוף מקבל נוכחות. איך הם מקבלים נוכחות? איך? הרי אני יכול להראות לך. איך זה מרגיש עכשיו, לי ולך? הפרויקטים, אני יכול לראות, כאילו, מה, בסופו של דבר, ממשלת הליכוד, אני מדבר רק על הליכוד סתם, אבל מה הממשלה הזו סתם בשבילכם? מישהו באמת יכול להסביר לי, אתם מרגישים יותר טוב כי אתם 15 שנה בשלטון. הבנתי. אתה לא חושב אבל לא, בסדר, אבל בסופו של דבר, אתם מצביעים למישהו, הוא אומר לכם, תראו, ניצחנו, ואז הוא פוגע לכם באיכות החיים. אוקיי, אז אני אומר בשיא הכנות, ניצחתם, אתם המנצחים. אבל במה ניצחתם? במה? ניצחתם בבחירות. זהו. לא, אבל תחשוב שנייה. הרבה מהקפלניסטים כרגע, מה שהם מרגישים באופן נורא כזה, אתה יודע, תאומי, זה אין לנו קול. בגלל זה אני לא סתם שאלתי. סליחה. לא, בטח. אני לא סתם שאלתי, האם אתה רואה מנהיג בסדר גודל שבכלל מתקרב איפשהו באופק? כי אין, והתחושה העיקרית נראה לי שנובעת מזה בקרב הציבור, שכרגע מישהו מצביע לו, כרגע זה האופוזיציה, זה שהקול שלו לא נשמע. ותיקח את זה עכשיו 50 שנה, תמשיך ככה את זה, אתה מקבל את התחושה שביבי פתר לאנשים שהוא משמיע את קולם. אתה יכול להסביר לי איך הוא, אני באמת שואל. בעצם זה שיש מישהו בכנסת שמנופף בדגלים שלהם. איזה דגל? הדתי, אתה יודע, דת ומדינה, אז ההכנסה של יותר קו דתי. אוקיי, אבל אתה יכול להסביר לי, כאילו, מה באורח החיים שלהם היה לא לטעמם לפני 10 שנים? דיברנו על, אתה יודע, המהפכה המשפטית של אהרן ברק, ודיברנו על... לא, אבל שוב, אני אומר, אתה אומר דת, הערכים הדתיים שלהם, הדגל הדתי שלהם. אתה יכול להגיד לי, איך הוזנחו הערכים הדתיים שלהם? מי ששלט במדינה עד 95, אפשר לטעון, או אתה יודע, לרגעים הוא הפסיד, אבל עד אז פחות או יותר, זה החילוני אשכנזי. ואיך הוא פגע בדת? פשוט לא היה ייצוג לכל מישהו לא זה. איך הוא פגע באורח החיים הדתיים שלו? אני לא אומר שהוא פגע באורח החיים. בדיוק. אבל אתה לא מבין את הפרויקט. לא, אני מבין. אני לא אומר שבפועל נפגע. אני מנסה להגיד לך, בסופו של דבר, מה אנחנו... לפי מה שאתה אומר, מה אנחנו מקדשים פה? אנחנו מקדשים פה את הניצחון. וכאילו לא אכפת לנו. לא, השמעת הכל. אבל השמעת הכל... לפני הניצחון. השמעת קול זה דיבור. זה דודי אמסלם שאומר, תראו איך אני שונא את כל האשכנזים. תראו איך אני שונא את האשכנזים. אוקיי, אז זה הקול של הבן אדם המזרחי שהרגיש מקופח על ידי האשכנזים. אז עכשיו אני אשאל. אוקיי, אחרי שדודי אמסלם הראה לך כמה הוא שונא את האשכנזים, שזה מה שאתה רצית להגיד. ממש רצית להגיד. ואתה שמח שיש את הקול הזה של שנאת האשכנזים עכשיו. לא, אבל אתה יכול להראות לי? זה מה שנקרא איש קש. לא, אני אומר, זה לא איש קש, כי דודי אמסלם צוחק על האשכנזים כל היום, הוא כל פעם אומר. חשבתי אבל שאתה תזדהה עם התחושה בהקשר מהצד השני. אחרי שהוא השמיע את הקול שלך, אני שואל,
אחרי שהוא שומע את הקול שלך, מה הוא עשה עבורך? אתה... אז אתה אומר לי, זה השמעת הקול. אני לא מזלזל, אני פשוט אומר שהשמעת קול זה דיבור. זה דיבור, זה פקה פקה. זה המשחק פה. אין בעיה. אז אני אומר, פה אתה מפסיד. אנחנו הולכים לאותו מקום. אני מפסיד. אין כרגע מישהו שזועק את הקולות האלה. אני מפסיד במשחק הפוליטי. כולם מפסידים במשחק איכות החיים. נכון. זהו. אז הבן אדם שמח שמשמיעים את הקול שלו, אבל הוא חייב להבין שזה נשאר בהשמעת קול. זהו, זה השמעת קול. אבל אתה היית רוצה שיבוא מישהו, מנהיג, שישמיע את הקולות של הציבור השמאלני? כל עוד הוא לא עושה עם זה כלום, מעניין לי את התחת. מעניין לי את הביצה השמאלית, סלחו לי על הביטוי, אם מישהו אומר כמה אני חשוב לו, אם הוא לא עושה שום דבר עבורי בפועל. לא מעניין אותי, יש דיבורים ויש מעשים. התמכרנו כל כך בעידן הרשתות החברתיות והתקשורת, כל הזמן מצלמות בכל מקום, התרגלנו שדיבורים זה הכל. כן. בפועל יש מעשים ועובדות בשטח. יופי לך שהוא השמיע לך את הכל, איזה כיף לך. אני לא הרגשתי את זה המון זמן, אז אני בטוח שזו הרגשה טובה. בדיוק. אתם יודעים מה עוד הרגשה טובה? שמישהו באמת פועל עבורך. כי אם ביבי, או רוטמן, או דודי אמסלם, או מירי רגב, משמיעים את הקול שלכם, אבל לא עושים עם זה שום דבר עבורכם, אז לא ניצחתם. אתם ניצחתם בבחירות. הפסדתם בחיים. כולנו הפסדנו בחיים. בסדר? לגמרי. זהו. אז כל הכבוד. ניצחתם. תמשיכו לנצח. בבחירות. וזהו. כשאתה אומר אז שאתה לא רואה מנהיג שמגיע מהצד השמאלי, אתה מתכוון, היה את הקטע עם יאיר לפיד עכשיו, שהוא, גם עשו על זה מערכון בארץ נהדרת, שהוא, אתם רוצים מלחמה, תקבלו מלחמה. ואני הרגשתי שזה, הוא הבין קצת את משחק הדיבורים, שהצד השני יודע לשחק, אבל מצד שני הדיבורים האלה זה הדבר הכי גרוע שהוא יכל לבחור להגיד, בשביל לעשות טוב למישהו. יאיר לפיד הבין הרבה דברים. מה שהוא לא הבין זה שהסיפור הפוליטי שלו גמור. כן, נראה לי הוא יבין את זה בבחירות. הוא יבין את זה בדרך הקשה, ואני ממליץ לו, כי אמרתי את זה כבר, לא יודע, 5 פודקאסטים שונים כבר. יאיר, תפנה את מקומך בבקשה, כי זה לא ייגמר בטוב עבורך. הפנטזיה שלך לא תתממש. לגמרי. אז אין מישהו בסגנון שבכלל יעשה משהו. אין מישהו. אתה יודע, זה מצחיק, כי אנחנו מדברים כל הזמן על ימין ושמאל, אבל בתכלס הבן אדם היחיד שאני רואה כרגע מנגד זה בנט, או ליברמן. על אף אחד מהם אני לא יכול להגיד שמאלני, אף אחד מהם לא, כאילו, אתה מבין מה אני מתכוון? אני לא יכול למתג אותם כהתל אביבי החילוני הליברל, אני לא בטוח שהם הטייפקסט, אבל אתה שואל אותי, מי היחידים שאני יכול לדמיין במקום ביבי? זה הם, ועם שניהם יש לי בעיה כזו או אחרת, אבל שוב, החיים לא מושלמים, ואנחנו נאלץ להסתפק. כן, אתה חושב שתצביע עליהם? אני לא יודע לענות על השאלה הזו, אני מקווה מאוד הפנטזיה שלי בשנים הקרובות עד הבחירות זה להוריד את אחוז החסימה, זו הפנטזיה שלי, אני מדברר את זה בכל דרך אפשרית. חבל דווקא, אני חושב שכן, זה בתוך השיחה על חוקה, וזה שבעצם משהו באופן שבו הממשלה בנויה בישראל עם המפלגות, ריבוי מפלגות, לא יעזור לנו להתקרב לעתיד טוב יותר. אני בראש, אתה יודע, יכול להיות שאתה צודק, ויכול להיות שאם באמת ירד אחוז החסימה, אז בטווח הקרוב זה יעשה הרבה נזק, אבל כשאני מדבר על זה, אני שם דווקא אינטרסים בצד. כי אם החלטנו שדמוקרטיה בנויה על רצון העם, אז זה רצון כל העם. לא רצון העם, אבל מסף מסוים, כי אנחנו לא רוצים להקשיב למעט מדי אנשים. אבל מסף מסוים, כי לא בא לי יותר מדי קולות שונים. לא מעניין אותי מה בא לך. אם החלטנו שרצון העם זה מה שחשוב, אם החלטנו שאנחנו הולכים על דמוקרטיה ייצוגית, אז דמוקרטיה כמה שיותר ייצוגית. לא אכפת לי. אם יש מנדט של אנשים שאוהבים את אבי מעוז, לא אכפת לי כמה אני שונא אותו. אם יש מנדט, אם 1/120 מהאזרחים בעלי זכות הבחירה בוחרים באבי מעוז, אבי מעוז צריך לקבל מושב בכנסת. זה לא משנה מה אני או אתה חושבים על זה. זו דמוקרטיה. האם זה יגרור אי יציבות פוליטית? אני לא בטוח, כי המספרים אומרים שככל שמעלים את אחוז החסימה, דווקא יש יותר מערכות בחירות. אז אמנם זה קשר נסיבתי, ברור, אבל עדיין, אתם לא יכולים להגיד לי שהעלינו את אחוז החסימה, ופתאום יש לנו יציבות פוליטית. זה לא המצב. זה חד משמעית לא. אוקיי. אז אוקיי, שני דברים שאני אשמח שניגע בהם לפני כן, ועל חינוך לא דיברנו מילה, זה מדהים. אני הולך לשם. אז משהו אחד לפני זה באמת, שזה יוביל אותנו גם בצורה כזאת חלקה. חדשות. האם הציבור בישראל מקבל מידע אמין באיזשהו
אופי מאיזשהו כיוון. אני חושב שאפילו החודשים האחרונים הוכיחו לנו שלא. כל ערוצי החדשות, אגב, אני חייב להגיד גילוי נאות, אני לא צפיתי במהדורת חדשות מסחרית, לא של ערוץ 11, לא 12, לא 14, לא יודע מה, 10 שנים בערך, אני לא עושה את זה פשוט, כשאני רואה ערוצי, באופן כללי, לאו דווקא חדשות, כשאני רואה את הערוצים האלה, אני פשוט נבוך. כן. אני נבוך מהרמה כל כך נמוכה, בתכל'ס זה ערוץ פרסומות עם קצת פיסות תוכן בין לבין, כן. הדברים היחידים שאני רואה זה הפקות מקור בכאן, דרך אגב, סטטיסטית זה מתחיל מגמת העלמות. כן, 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 ובצדק, כי בסופו של דבר, אתה יודע, אני רואה, אם אני אפתח עכשיו חדשות 12, אנחנו נראה אוסף של פרשנים, שמדברים בשיא הביטחון על הכל. אני לא יודע למה אתם חושבים, למה הדעה שלכם צריכה להיות מושמעת לכל בית בישראל, אני לא יודע. בקיצור, שאלת אותי על החדשות. אנחנו במשך חצי שנה כבר, כל ערוצי החדשות, 11, 12, 13, 14, אמרו לנו, אין חמאס. אין חמאס, ניצחנו, עזה גמורה, אין שם כלום. בחצי שנה. זה סתם דוגמה, סתם דוגמה. הופ, גילינו שזה לא נכון. אמרו לנו, אין חמאס, גילינו, יש חמאס. עזוב רגע את האינטרסים, את העניין של החדשות האינטרסנטית שדיברנו עליה בהתחלה, שכל אחד מדבר את מה שהוא רוצה. אני חושב שבאופן עיתונאי נטו, האיכות העיתונאית פשוט ירדה. אני באמת מאמין שהאיכות העיתונאית הפכה להיות, פשוט עיתונאים הפכו להיות יחצנים. כאילו הם פשוט מדבררים אנשים אחרים, הם אומרים לי מה הוא אמר, במקום לברר מה באמת קרה. אני פשוט באמת חושב שהערך החדשותי בכל הערוצים, פשוט ירד משמעותית. כן, אני מסכים. אז על שאלתך, האם התקשורת אמינה? אני חושב שבאת לשאול אותי על הקטע האינטרסנטי. אני חושב שהתקשורת אמינה בגלל שהאיכות שלה מאוד ירודה. מאוד ירודה. אבל האם האזרח הממוצע צריך להאמין למה שהוא בכלל שומע? אני לא הולך עכשיו לקיצון השני של משקרים קונספירטורים, של כל מה שאמרו לכם, תסיקו ההפך. לא. אני פשוט אומר שזה לא צריך להיות מקור המידע העיקרי שלכם. יפה. ולא משנה לי, תבחרו איזה מקור מידע שאתם רוצים, לא משנה לי. פשוט תגבשו את זה על סמך הראיות כלשהן. זה לא יכול להיות על סמך, הוא אמר לי. זה לא יכול להיות. אני עכשיו, השבוע, כל מה שנאלצתי להתעסק בו, זה להפריך את הקונספירציה על האיש בכחול עם החטיפה של הביבסים. אני מוצא את עצמי, אומר לאנשים דברים שאני בהלם, שאני צריך להגיד את זה לאנשים מבוגרים. בהלם. אני בהלם שאני צריך להסביר למישהו ששמעתי שההוא דיבר ככה וככה, זה לא טיעון שאמור לשכנע אותך בזה שהייתה בגידה מבפנים על ידי פרופסור ג'ו מרטין, שרצח את הביבסים כדי שלא יחשפו אותו. אתה לא יכול לגבש את הדעה שלך על סמך, כן, שמעתי שזה, כאילו, ואני אומר לך שאני לא מדבר פה על קומץ. אני מתעסק השבוע עם עשרות אלפים כאלה. באמת עשרות אלפים. אני נאלצתי, כאילו, הגבתי לסרטון של בחור פשוט נוראי, שאני לא רוצה להגיד שמו כדי שהוא לא יקבל טראפיק, שקיבל 1,000,000 צפיות ו30 ומשהו אלף לייקים, על סרטון שבו אומר את זה פשוט מאוד. הנה, תראו את האיש הזה, שרואים שזה פוטושופ הכי גרוע שיש. הנה, תראו, זה בוגד ישראלי, הביבסים נרצחו כי הם גילו עליו. טוב, כן, זה ממש אפילו... זה פשוט היעדר מוחלט של חשיבה. כי... אמרתי, אני הסברתי שם שאני חושב שאנשים נשענים על הקונספירציה הזו ומשכנעים את עצמם בה, פשוט כי הם לא מצליחים להבין עד כמה המחדל הביטחוני היה גדול. כן. הם לא מצליחים למצוא הסבר הגיוני. אז הנה, שכנעתי את עצמי בהסבר אחר. אנשים בטוחים שהייתה בגידה כי הצבא לא תפקד. הצבא לא תפקד כי הוא הזניח את המקצועיות שלו, והוא נכנס להיבריס פשוט מטורף, לא ב7 באוקטובר, לא ערב ה7 באוקטובר, אלא שנים לפני ה7 באוקטובר. השעננות היינו בצה"ל, השעננות הצה"לית הזו. זה מה שגורם לזה, לא צריך לבגוד בשביל שיקרה אסון כזה. פשוט צריך להיות מספיק שענן. מצחיק שזה מה שצריך להסביר, אולי באמת, שוב, אנחנו מאוד מפולגים בשיחה, אבל לצד השמאלי, צריך להסביר לו, הצבא הקדוש שלכם הוא זה. דווקא אני מצאתי את עצמי, סליחה, אולי לימני, אני מצאתי את עצמי מסביר דווקא לשמאל, הרבה פעמים שלא מבינים את הסדר גודל של השנאה כלפינו של חמאס. לא צריך הרבה ללכת רחוק בשביל שנבין את ה... וואלה, פשוט רוצים לרצוח אותנו ועשו את זה. וגם אתה יודע, אני טעיתי פה, נגיד, בהקשר הזה, מה שמעת עכשיו. כי כשגלנט פוטר, בפעם השנייה, בפעם שהצליחה, גם אני זעמתי. אוקיי? אבל התגובה הנכונה הייתה צריכה להיות... למה לא לפני? טוב מאוד. גלנט אשם. הוא חייב להיות מפוטר. פשוט
הוא לא היחיד. אז אל תשימו עליו, אל תעשו אותו השעיר לעזאזל. לגמרי. ואני חושב שבאמת חרה לאנשים מהצד הימני, שהקפלניסטים פשוט לא אמרו, צודקים. טוב מאוד שהוא פותר. כן. אבל זה לא צריך להיות בדרך הזו. מסכים. אז אוקיי, אז אנחנו בעצם נוגעים בעניין החשוב הזה של מאיפה אתה צורך את המידע שלך, ואיך אתה בוחן את המציאות ואת האמת. אז אני גם חושב החשיבות של המדיומים האלה עכשיו היא גדולה מאי פעם, ואני שמח גם לראות, לא יודע מה, אתה יודע, מה הנתונים בטיק-טוק ספציפית, אבל ביוטיוב יש גדילה של 25% בכל שנה. פודקאסטים בכללי זה פשוט תופעה היסטרית, ואני חושב שלאט לאט זה ילך ויכחיד את התקשורת הממסדית הרגילה, וזה מה שיחליט. הם כן יתתים את עצמה, בדרך כזו או אחרת. טלוויזיה עם פרסומות, וזה נראה לי, אין סיבה. כן, יכול להיות. כי תחשוב רגע, באים, אתה יודע, כל התקציב של ערוץ 12, אני פה יכול כביכול לעשות כל יום 3 שעות עם מישהו, כאילו זה לא כוחות, הם לא הצליחו לנצח את זה, רק בהקשר הזה, אבל בוא נלך ליותר האחריות של הפרט. מה אנחנו יכולים לעשות כאנשים, זה מתקשר להיותך איש חינוך, בשביל יותר לחשוב באופן ביקורתי, ויותר לא להיות מהונדסים תודעתית. אז בוא נגיד שאם השאלה, אני אתחיל בזה שאם השאלה הזו מעניינת אותך, אני ממש לא צריכה להביא לפה את תומר אביטל, שפשוט זו הפורטה שלו. חד משמעית, בטח. חשיבה ביקורתית ואולי, אבל אני אסכם את זה א', תבינו מי מדווח לכם. תבינו, יש פה בן אדם כלומר, יש פה גוף עם אינטרסים, תתחילו בלהבין ממי אתם צורכים חדשות ומה האינטרס שלו. זה אחד. ב', אתם מקבלים ידיעה חדשותית, נסו להבין על מה היא נשענת. על מה היא נשענת. בסופו של דבר, יש אמת. אנחנו לא ניכנס פה עכשיו לפילוסופיה של האם יש אמת וכו' וכו'. כלומר, קרו דברים, מדווחים לכם על דברים, פשוט תשאלו את עצמכם על מה אני נשען בעצם. האם אני נשען על ניר דבורי אמר לי את זה? האם יש עוד משהו מעבר לזה? כלומר, הוא אמר לי שאין חמאס יותר בעזה. אוקיי, אני מעריך אותו, אני מקשיב לו הרבה זמן, אבל האם הוא סיפק איזושהי ראייה שתחזק את זה? אם הוא סיפק ראייה, האם אני יכול להצליב אותה ממקור אחר? אתה מדבר על הצלבת נתונים. אני מדבר על תהליך שבן אדם צריך לעשות, שהוא תהליך מאוד סיזיפי ולא כיף בשום צורה, אבל זה יעזור לכם קצת להבין האם החדשות שאתם צורכים הן באמת חדשות, או שזה יח"צ של משהו. כלומר, אם אני מצליח להצליב מקורות משני גופים עם אינטרסים שונים, נהדר. עכשיו, אני יכול לתאר לך פה תהליך, אבל חלק גדול מאוד מחשיבה ביקורתית, זה להבין לא רק איך לנתח את מה שדיווחו לי, אלא מה שבחרו לא לדווח לי. שזה הרבה, הרבה, הרבה יותר קשה. כלומר, שכחתי את שמו. מי שולט בחדשות 12? איך קוראים לו? נוני מוזס. לא, אז לא, איך קוראים לו? נו. לא הייתי על מישהו אחר. לא משנה. נוני מוזס, נגיד. לנוני מוזס יש החזקות ב-XYZ. כן. הוא לעולם לא ידווח משהו סליחה. הוא לעולם לא ידווח משהו שיפגע ב-XYZ. אתם חייבים להבין את זה, כדי שאם אתם מחפשים איזשהו דיווח על XYZ, אתם צריכים להבין שזה שלא שמעתם אותו אצל נוני מוזס, לא אומר שהוא לא קיים. אוקיי? אגב, סתם הערת צד, מזכיר לי, הדיבור על נוני מוזס. לא דיברנו על המשפט של ביבי עכשיו, לא דיברנו על כל הסיפור הזה. אני רוצה רק להגיד לכל הקפלניסטים, אם אתם לוקחים את המשפט של ביבי, את פרשיות השחיתות לכאורה של ביבי, ואתם כועסים עליו בגלל זה, אתם צריכים באותה מידה לכעוס על נוני מוזס. בסדר? הוא לא לבד בסיפור הזה, צריך 2 לטנגו הזה שהיה שם. אני מסתכל על המצלמה בכוונה. בסדר? אני, כשהתפרסם הסיפור הזה, ניתקתי את ynet. וואלה. כן. עכשיו, מה מצחיק? קצת אחרי זה, אני משתדל להיות כזה מוחלט. באיזשהו שלב גם החזרתי את ynet. באיזשהו שלב, ynet הציעו לי לעשות שטאפ איתם. אבל אז, אגב, חשיבה ביקורתית, דיברנו על זה. ואז היה איזה סרטון בלי קשר, שפשוט ביקרתי את ynet על ידיעה תקשורתית לא, כאילו, ממש גרועה שהם עשו. וביקרתי אותם באופן ישיר, אבל דיברתי על שאר גופי התקשורת. איך שאני מעלה את הסרטון, אולי חצי שעה אחרי זה, קיבלתי הודעה מיש את הקשר שלי מ-ynet, על כמה שהם זוהמים הם משלמים לי כסף, הם בחרו לשלם לי כסף על השיתוף פעולה, על הקמפיין, ואני מדבר עליהם רע, מבטלים הכל. בסדר? אז אני רק חשוב לי להעביר, אגב, חשיבה ביקורתית. כלומר, אני שילמתי מחיר כספי
על זה שבחרתי להגיד את הדעה שלי על משהו. אני מאמין שהרבה מאוד משפיענים לא יבחרו ללכת בדרך הזו. בסדר? אז רק תכירו, כחלק מהתהליך הזה של חשיבה ביקורתית, שהאנשים שמדווחים לכם דברים, אנשים שאומרים לכם את זה, הם בוחרים גם מה להסתיר בהתאם לאינטרסים שלהם, בסדר? אז חייבים להבין את זה כמכלול. לגמרי. אגב, חשיבה ביקורתית. אבל עזוב אותי, בסדר, עזוב אותי, אל תשאל אותי. שר החינוך, אפשר כבר להכניס חשיבה ביקורתית לבית ספר? כאילו, הגיע הזמן, שנת 2025, יאללה, חשיבה ביקורתית בבתי הספר. מצידי, תבנו את תוכנית הלימודים עם אנשים, נעשה כמו ועדה לבחירת שופטים, ועדה לבחירת אנשים שמחליטים מה צריך ללמוד בחשיבה ביקורתית. כדי שאף אחד לא יהיה ספקן עם המידע שמעבירים לו. תעשו את זה ימין ושמאל כולם ביחד. קשה לשלוט באנשים שחושבים ביקורתית. זאת הבעיה. נכון. טוב. וואי, כמה חפרתי פה. כמו שצריך, בשביל זה, זה הפלטפורמה. סתם, תקראו לזה פאנצ'ליין, סתם, בלי קשר לשום דבר שאמרנו פה. בבקשה רק להבין שחינוך זה כאילו המראה של הכלכלה 20 שנים קדימה. רק להזכיר לאנשים את העובדה הזו. בסדר? החינוך של היום מעיד על המשק של עוד 20 שנה. החינוך שלנו היום, על פי כל פרמטר שתרצו, נוראי. בהידרדרות, בנפילה חופשית, זה קשור גם לאובר הסמכויות של משרד החינוך, כלומר, זה לריכוזיות של משרד החינוך, לבירוקרטיה של משרד החינוך, כלומר, המון כסף נשאר במשרד החינוך. סליחה? 2, זה קשור לארגוני המורים, הסתדרות המורים וארגון המורים, שמונעים כל רפורמה שתפקידה להטיב את איכות החינוך. זה קשור לחוק השליש, לא ניכנס לזה. אבל בשורה התחתונה, פשוט להבין, אנחנו משקיעים בחינוך, מבחינת אחוזים מהתקציב, בצמרת של העולם המערבי. הפתרון הוא לא, בוא נשים עוד כסף בחינוך, כי זה הדבר הכי שאנחנו יודעים לעשות. כל שר חינוך חדש בא, מגיע, תראו כמה כסף הצלחתי להביא, הוא מתגאה בזה, אבל בפועל הוא רק אומר לנו כמה כסף הוא צריך לקחת מאיתנו. זה צריך להימדד באיך מנצלים את הכסף הזה ביעילות, לא בכמה כסף נכנס. כי לצערי אנחנו רואים שנכנס המון, ולתלמיד מגיע מעט. ועם המעט הזה הוא מוציא תוצאות גרועות. בסדר? אז השאלה היא, מה קורה לכסף באמצע? לא כמה כסף נכנס פנימה. רק להזכיר את זה לציבור. עידן ארץ היה פה והסביר את זה. כן, עידן. יותר טוב מזה להסביר. טוב, אז ממש תודה, דני. בכיף, דניאל, הייתה חפירתית מאוד. חפירה כמו שצריך, נברנו לעומק, וזהו, כן ירבו. תודה. ואם יש, אני יודע שזה, אבל אם יש עוד משהו שאתה רוצה לשאול, כי פספסת וזה, אני... לא, אנחנו רק בשביל הזה, יש מלא דברים שלוקחים אותנו לכיוונים, אני חשבתי שאולי נגיע, אתה יודע, לכזה, לדת ואלוהים יותר לעומק, ולכזה סימולציה וכאלה. איזה מסע. כן, בסדר, פעם באה אולי. עכשיו אני מתחרט על כל מה שאמרתי. תן לי רק לדבר על זה. כן. רק לדבר על זה. בסדר, אז בפעם הבאה. בכיף, בשמחה. טוב, אז ממש תודה. בשמחה, תודה לך, דני. תודה.